חברים, בוקר טוב. אפשר להתיישב לאט לאט. יופי. תתקרבו אליי קצת, לא לפחד, לא להתבייש. טוב, בוקר טוב לכולם. איזה כיף שאתם כאן. תודה שאתם פה אפילו במצב ביטחוני כל כך מעורער, לא בטוח אם נגיע לפה, לא נגיע לפה. ממש ממש מפחיד. אז אני מעריכה כל אחד כאן שהגעתם בזמן. אנחנו מוודאים רגע שהסאונד עובד, שהכל במקום, הכל on flick, יופי. טוב, יש פה פרצופים שאני מזהה, יש פה הרבה פרצופים חדשים, איזה כיף שאתם כאן. אז היום אנחנו בכנס ריץ' ביץ'. פעם האחרונה עשיתי את הכנס הזה לפני 3 שנים, וקצת חזרתי בחזרה לאינסטגרם, ומתישהו החלטתי, ואנחנו נדבר על זה היום יותר, על ליצור את הדברים שאתם רוצים שיהיה אותם בעולם. ואיפשהו קצת גירד לי, כי אמרתי, ממש הייתי רוצה שיהיה לי מקום ללמוד את הדברים האלה, שאני במשך שנים כל כך חיפשתי את המידע ואת המקורות, וללמוד מהאנשים שעשו את זה, ולא מספרים איך לעשות את זה, ובא לי שיהיה איזשהו מקום מסודר ונגיש ומעניין, שגם אני אוכל ללמוד. אז מה שאני עושה פה היום זה נטו ממקום של לתת לכם את המקום הזה, שתוכלו באמת לשאול, ללמוד, לקבל, לשאוב ידע, אנרגיה, רעיונות, והכל בצורה הכי בגובה העיניים, הכי נגישה, הכי פנים מול פנים, כי זה מה שאני מרגישה שחסר בעולם. אני לא מרגישה שיש את זה בכלל, אני לא מרגישה שאנשים מספרים על מה שבאמת עובד, גם הסרטונים שהם מעלים אני מרגישה שזה כאילו טיפים מ-Chat GPT שהם פשוט הורידו, והם לא אומרים את מה שבאמת עבד. אף אחד לא ככה פותח את הלב ובאמת רוצה לעזור. אז לכן הכנס הזה היום, ואני מאוד מאוד שמחה שהגעתם ותפסתם את ההזדמנות הזאת, כי שוב אני לא עושה את זה כל יום, זה דורש המון המון אופרציה, המון הפקה, המון השקעה, ואני שמחה שזיהיתם את ההזדמנות, קפצתם עליה ובחרתם להגיע. אז מה אתם אומרים? נעשה סטורי ביחד, להתחיל את היום? היידה. טוב. אז אני כבר אראה לכם, כל הזמן שואלים אותי איך אני מצלם את הסטורי, אז אני אדגים לכם בלייב. תראו איך הסטורי שלי נראים. חלק כבר שלומדים אצלי, אז הם מכירים את זה. אז בעצם באייפון אתם יכולים לפתוח. תשימו על שקט את הטלפונים, ואתם יכולים כמובן להשתמש בהם במהלך ההרצאה. דרך אגב, לא לצלם אותי, לא להעלות אותי, אלא אם כן יצאתי נדיר. אז בטלפון תפתחו אייפון, גם יש את זה בגלקסי למי שאין לו מזל ויש לו גלקסי. אז יש לכם את העדשה שהיא מרחיבה. אוקיי, באייפון זה נקרא 05, תפתחו את זה. חלק מכירים, חלק לא מכירים, מי שלא מכיר אני אגלה לו את אמריקה. בגלקסי אני לא יודעת איך זה נקרא, זה פשוט עושה ככה. טוב, אז זה 05, מה שזה עושה, 05 אין לנו את זה במצלמת סלפי, יש לנו את זה במצלמה החיצונית. אז מה שאני אוהבת לעשות, עכשיו, כמו שאמרתי, אין את זה בסלפי, אז מה שאני צריכה, אני לא יכולה לראות את עצמי, אני עושה ככה, אני עושה את התנועה הזו, אוקיי? בעצם הגדרתי את זה על זה, אני בדרך כלל לחץ, אני אתחיל את הצילום, ואז אני אעשה תנועה כזאת. מה זה בעצם עושה לי, התנועה הזאת? אוקיי, זה יכול להיות גם ככה, זה יכול להיות גם ככה, אבל יש איזשהו ויש כזה. מה זה בעצם עושה? זה, אגב, זה הוק שהוא ויזואלי. בטח כולם אומרים הוקים, תגידו איזה משהו שיזעזע את הקהל, ואז תתחילו את הסרטון, זה נקרא הוק. אז יש גם הוק ויזואלי, שנגיד ישר קיפלתי משהו, או שהסרטון מתחיל בביתה, או כל מיני דברים כאלה, אז זה ההוק הכי קל שיש. ויותר משזה הוק, זאת אומרת שהסרטון מתחיל בככה, כאילו משהו קורה על השנייה הראשונה שאנחנו מתחילים את הסרטון. עכשיו, שמשהו קורה, גם שאמרתי משהו, למשל, איך הפכתי למיליונר בגיל 19, תוך 3 חודשים אחרי שהייתי הומלס. מכירים את הסרטונים האלה? ועכשיו, לא יודעת מה, אני הבסטי של גורדון רמזי, לא יודעת כל הסרטונים האלה. אז זה מתחיל באיזשהו הוק שהוא מילולי, ואז זה תופס אותנו. אבל אנחנו יצורים ויזואליים, 70% מאיתנו יצורים ויזואליים, אז כדי להתחיל את הסרטון, גם לא נגיד משהו כזה שובר סטיגמות, קופות, whatever, אם נתחיל באיזשהו ויש, או במשהו שקורה מאוד מאוד מהר לתוך המסך, זה ישר יתפוס את הצופה שלנו, וזה יעלה לכם את אחוזי הצפיות, המעורבות, בהרבה הרבה אחוזים.
עכשיו, יותר משזה הוק ויראלי, למה אני אוהבת לעשות את זה? כי זה גם, אם ראיתם הסרטונים שלי, זה סרטוני voice over. voice over זה שאני מחברת הרבה סרטונים שצילמתי ומקליטה על זה מעל. למה אני עושה את הסרטונים האלה? מישהו יודע? כי אני בן אדם עצלן. אוקיי, זאת האמת, אני בן אדם עצלן, יש אנשים שקמים כל בוקר, עושים סרטונים, אין לי כוח. תנו לי לצאת, לטייל, לטוס, לחזור, לא לעשות כלום, ואז אני יכולה לחבר את כל הסרטונים שצילמתי, אוקיי, יש לי ממש תיקייה, יש לי תיקיות לפי נושאים, זה יכול להיות תיקייה שקוראים לה לונדון, זה יכול להיות תיקייה שקוראים לה מסעדות, תיקייה שקוראים לה שופינג, ואז אפשר לערוך ולחבר את כל הסרטונים ביחד. עכשיו אני כבר לא עורכת לעצמי את הסרטונים, אבל כשאני עורכת, אז אני ממש מחברת כמה סרטונים ביחד ומקליטה מעל. ואז אני ממש יכולה ליצור אפילו 10 סרטונים כאילו בבת אחת. איך אני עושה את זה? נגיד אם יש לי רעיון, אני אפילו כותבת אותו, או שמקליטה פרי סטייל, אני פשוט מחברת כמה סרטונים ביחד, מקליטה מעל, מוסיפה כתוביות וזהו. אני לא צריכה להצטלם כל יום. זה חוסך לי הרבה זמן בעשייה, ואני לא חייבת כל יום להתאפר ולראות מושלם ולהתחיל לצלם סרטונים. אין לי זמן לזה, אני בטוחה שגם להרבה מכם אין. אז פשוט תנסו את הסגנון הזה, כי שוב, זה הרבה יותר קל כל היום לתעד דברים, ואז להקליט. מכירים את כל הוולוגים האלה שמשפיענים עושים? נכון? יום בחיי, בואו איתי ליום בחיי כמעצבת, מאפרת, whatever. אתם פשוט מתעדים כל היום. למשל, אם עכשיו עשיתם פגישה, נכון? לא בהכרח נעים לכם לשלוף מצלמה ועם הלקוח שלכם ולהתחיל לדבר. אתם יכולים פשוט לצלם את כל מהצד ואז להקליט מעל. אז היום נפגשתי עם מיכל המהממת, ומיכל שיתפה אותי שא' ב' ג', היא לא בהכרח תגיד את זה למצלמה, אבל ב-voice over זה הרבה יותר קל לעשות את זה. אז הסווישים האלה, שתכף אני אראה לכם איך אני עושה את זה בלייב, זה גם נחמד לי לחיבורים. כי אם אני סיימתי גם את הסרטון בככה, והתחלתי את הסרטון הבא בככה, אני אחבר ביניהם ואז יהיה לי זה פשוט תנועה מעגלית כזו שהיא ממשיכה את עצמה וזה מאוד נעים לעין. אין איזשהו קאט מאוד כבד כזה. אז מה שאני עושה, אוקיי, אני מתחילה לצלם ב-0.5, אני הופכת את המצלמה לככה, אוקיי, אני כבר יודעת לעשות אוטומטית את התנועה הזאת. אוקיי, ואחרי זה עושה דלקת פרקים, סתם זה לא, אבל אני עושה ככה, ואז אני עושה משהו כזה, או שאם נגיד אני רוצה שיראו הרבה מהסביבה שלי, אני עושה משהו כזה, ולפעמים אני גם אסיים את זה לפה. למה? כי אם אני אחרי זה, עוד שעה אני אעשה עוד סרטון, ואני אעשה ככה, ועוד פעם ככה, כאילו זה יחבר לי את זה, ואז יהיה לי את הספירלה הזו, וזה יוצר נראות מאוד דינמית לסרטון. וכשכל הזמן יש לנו גירוי ויזואלי, אוקיי, משהו קופץ לי למסך, זזתי מפה, אני משמה, זה מאוד עוזר לקשב, ואנשים יוכלו להקשיב לכם כל הסרטון, אפילו סרטון של 30 דקות. למה אנחנו מצליחים לראות סרט במשך שעה וחצי בלי להשתעמם, וסרטון של בן אדם של אחרי חצי דקה אנחנו כבר נרדמים? כי יש גירוי ויזואלי, כל הזמן קורה משהו, משהו קופץ למסך, משהו משתנה, יש דמות חדשה, אנחנו עברנו מהפריים הזה לפריים הזה. אז אם אתם כן מצלמים את עצמכם, אני גם ממליצה לכם לצלם את עצמכם כל פעם על רקע אחר, גם אם זה באותו החדר. מה שאני הרבה פעמים עושה בסרטון, נגיד בטיק טוק, אני מאוד אוהבת לצלם. בגלל שטיק טוק זה כמו תוכנת עריכה, אני לוחצת על צילום, מתחילה לצלם, מסיים את הקטע שלי, לוחצת סטופ ומתחילה לדבר שוב. וכבר הסרטון נערך לי בתוך האפליקציה. אז מה שאני אוהבת שם, זה שאני יכולה גם לעשות את זה בהמשכים, אבל ממש באותו חדר, אני יכולה להתחיל לצלם את הסרטון על הספה, ואז לעבור לכיסא, ואז לעבור לקיר הזה, ואז יש לי כל הזמן מעברים בפריים, ובן אדם יכול להמשיך להקשיב לי שעות, כי יש את הגירוי הוויזואלי. תשימו לב, אם הסרטונים שלכם תמיד על אותו קיר ואתם יושבים ככה, היום אני אסביר לכם את ההבדלים, אני כבר אסיים להקשיב לכם, בגלל שזה ממש כמו הרצאה זה מרגיש, שיושבים ככה ומסבירים על משהו, וזה אותו הקיר וזה אותו הבן אדם, זה כל כך קשה להקשיב. תעזרו לקהל שלכם להקשיב לכם. כי היום התחרות, התחרות זה על תשומת הלב של הצופה. יש עוד הרבה כמוכם באותו תחום, יש לכם הרבה תחרות, אתם לא יכולים להרשות לעצמכם, לתת לקהל לזלוג למישהו אחר. במה אתם עוסקים? מישהו רוצה לשתף? כן. מדהימה. איזה אלופה. כמה תחרות יש לך? כמה? הרבה. אוקיי. אם היית בולטת מעליהם, זה היה עוזר לך?
מעולה. עוד מישהו רוצה לשתף? כן. נעים מאוד. כמה מאפרות יש? יש פה עוד בקהל מאפרות? לא, היא מאחורייך. רק אחת? דרך חשבתי כל 3 שורות. אוקיי. כמה תחרות יש לך? מעולה, בדיוק היום נדבר על זה. איך להפוך להיות הנישה ושכולם יתיקו אתכם ולא אתם את האחרים. אוקיי, אז היום בעידן של התחרותיות, אתם מאוד מאוד רוצים לבלוט ויזואלית. אנחנו היום נדבר על זה בהרחבה. אני אלמד אתכם בדיוק איך לבלוט, מה לעשות, מה לדייק, בשביל שיעקבו רק אחריכם ואתם תהיו מובילי הדעה וכולם יראו כמו המעתיקדים שלכם. יופי, אז בואו נעשה סטורי בוקר ככה לפתוח את היום, כי איך אפשר בלי. קדימה. בוקר טוב ביצ'ז! איזה כיף, איזה כיף, אנשים מכל הארץ, איזה יפים אתם, איזה יפים אתם. מי הגיע פה מהכי רחוק? תרימו יד, מאיפה הגעת? וואו! עוד מישהו? כן, את? לונדון, וואו. תראי, יש לי אצבע על הקביצה. מי עוד? מי עוד? טוב, לא נראה לי יש עוד פה פייט, נכון? טוב, יאללה, בואו נמשיך. איזה אלופות, קודם כל. מ-LA, מלונדון. טוב, איזה כיף חברים, אז תפתחו את הסטורי, תצלמו את המצגת, כל מה שאני מראה לכם, תכתבו. קיבלתם את מהמם בכניסה? כן. איזה כיף, עבדתי עליו קשה, איזה כיף. המעצבת של הלוגו יושבת כאן, ולריה, אלופה, תמחאו לה כפיים. איזה כיף. טוב, אז כולם קיבלו את? ולריה, קיבלת את? יופי, מהיצירה שלך. שימי את זה בתוך קופסה של פלסטיק. יופי. אז היום אנחנו הולכים להתפוצץ ברשתות, להבין את העולם של האינסטגרם, של הטיק טוק, של הרשתות, מה זה מיתוג שעובד, איך למכור בארגזים דרך האינסטגרם, בהמשך תבוא גם אביטל, שאני אראיין אותה על הבמה, ואתם תוכלו לקחת מפה המון המון ערך. אז קדימה, בואו נתחיל, תהיו בהקשבה. אם אתם מרגישים שאתם כבר נמסים, אין בעיה, תיקחו נשימה, קחו כוס מים, תחזרו לפה. סתם, אני לא אכניס אתכם. טוב, קדימה. מה המטרה שלי היום עבורכם? מה אני מאחלת לכל מי שיושב כאן על הקהל? המטרה שלי זה שתקבלו כסף על פשוט להיות אתם. פשוט להיות את. היום בעידן הזה זה אשכרה אפשרי. פשוט להתפרנס מלהיות הבן אדם המהמם שאת, מה היכולות שיש לך בגלל האופי שלך, בזכות הכישורים שלך, וזה מה שאנחנו נעשה היום. זה מה שהרשתות באות להעצים לי. עכשיו, אני מרגישה שגם אני, בגלל שאני אישה והרוב פה נשים, אני מאוד פועלת מרגש, ממה שעושה לי טוב. וזה גם מה שאני מאחלת לכם, שפשוט תחיו לפי מה שעושה לכם טוב, ותקומו מסביבות ומקומות שלא עושים לכם טוב, גם אם זה נראה טוב כלפי חוץ דרך אגב. אני פגשתי גם אנשים שכלפי חוץ החיים שלהם נראים מדהים, אבל בפועל הם היו מתחלפים עם כל אחד אחר. אז אם יש לכם משהו בחיים שאפילו נראה כלפי חוץ טוב, יופי. אם יש לכם משהו בחיים שכלפי חוץ נראה מהמם, אבל בפנים אתם לא מרגישות שלמות, זה לא מרגיש שמה, תנסו לשנות טיפה. יכול להיות שמרחק של 15 סנטימטר משם יש לכם חיים אחרים לגמרי. אז המטרה לקבל כסף על להיות את. אני מרגישה שהיום אני פה מולכם בתור אני, אוקיי? גם התלמידים שלי, אני מקבלת כסף על להיות אני, על להפיץ את הידע שלי, לתת את הכלים שלי. אני מבחינתי בשיא ההגשמה שלי. אני מאחלת את זה לכל אחד כאן, והיום אני אנסה לעזור לכם לעשות את זה כמה שיותר, ולהביא את עצמכם לידי ביטוי ברשתות החברתיות. אוקיי, מפה כבר יש לו איזה מומנטום בסושיאל, הוא כבר עושה דברים, תרימו יד גבוה, תתלהבו, מגיע לכם. לתפוח על השכם של עצמכם, כל הכבוד שיש לי אומץ ולא אכפת לי מה אומרים עליי, וכולם יכולים לקפוץ לי כי אני תותחית ואני כזה, לתפוח, כל הכבוד. יופי, אז יש פה כבר אנשים שבתוך הרשתות, מי פה מפחד לעלות, משקשק, רועדות לו הברכיים, רק מלעלות סרטון, תרימו יד גבוה. הכל טוב, אתם בני אדם, יש לכם רגשות, כל הכבוד. גם תטפחו על השכם, כל הכבוד.
טוב, עכשיו אני קצת רוצה לנער אתכם, שתיכנסו לעניינים. עכשיו אני אתן לכם קצת משימות להיכנס לעניינים. אני רוצה עכשיו כמה משימות. קודם כל, תדברו עם הבן אדם לידכם, תגידו מה השם שלכם ומה אתם עוסקים, אני רוצה שתכירו את האנשים משמאל ומימין. קחו דקה להכיר אחד את השני, אני רוצה, תתחילו לעשות, לא נורא. שימו פולו, לא להתקמצן. פולו באינסטגרם. אוקיי. אתם בטח כבר יודעות מה השכנה שלכם עושה בחיים, נכון? עכשיו תשאלו אותה, יש לך אנשים שיכולים להתעניין בשירות שלי שאת יכולה להמליץ להם עליי? יש לך אולי חברה שצריכה מטפלת בכלבים, מאפרת? יש לך? בואי תמליצי עליי, תבקשו אחת מהשנייה. יש לכם לקוחה ראשונה. יאללה, תעשו כסף מהאולם, מה קרה? קדימה, נכנסנו לשיחות נפש, הלכנו לפצעי ילדות, נפלתי מהקורקינט בגיל 3, לא עד כדי כך רחוק, הלכתם רחוק. יופי, בואו, תחזירו קשב אליי. אלופות. מי פה עשה סטורי? יופי, איזה אלופות. קצת לצאת מהקונחייה, פחות לגור בסטורי, להכיר אנשים, שיתופי פעולה, ככה עושים כסף. ככל שאתם מכירים יותר אנשים, יש לכם יותר לקוחות, כל הכבוד. אז, אמרתי שהמטרה זה לעשות כסף מלהיות את. מישהו רוצה לשתף, אני אעביר לכם מיקרופון. מה זה בשבילכם? להיות את ולעשות מזה כסף? איך אתם רואות את זה קורה? מישהו רוצה לשתף? תרימו יד. לא, כולם. אוקיי, הדס. טוב, יש פה מקדימה. כן. רגע, אני צריכה להגיד מה אני? כשאני אומרת לעשות כסף מלהיות את, מה זה אומר לך? איך את רואה את זה? שלי ברמה שאני הייתי רוצה לחיות בהם ולהרוויח על זה כסף, ואולי גם למכור מוצרים שאני אייצר בהמשך. מעולה, הגעת לסדנה הנכונה, כפיים. טוב, עוד מישהו רוצה לשתף? מאחורייך. טוב, אז איך זה להיות אני? אני אציג ככה את עצמי, אני אחינועם, אני זמרת יוצרת, כנרת. וילדות קופצות עליי ממש ברחוב, תודה לאל, כאילו אני ממש כאילו ברשתות החברתיות. איך אני עושה מזה כסף? ילדות באות אליי לאולפן ואני עושה להם שיר, מקליטה להם שיר, ועושות פגישה אחד על אחד, אני ואותה ילדה. וכן, ויש לי המון לידים, כאילו... למה ילדות? כי הקהל שלי זה ילדות. למה לא קהל מבוגר? התוכן שלי, מה שאני עושה, ילדות מתחברות אליי. ילדות ונוער, אני גם מכוונת להיות בפסטיגל. אני משתפת את הקהל שלי כל כך הרבה. אני עושה סטורים על זה, מעלה תוכן על זה שאני כל כך... המטרה שלי זה להיות בפסטיגל, אז ילדות מתחברות אליי. ואני מעוררת בהם השראה, ואני שמחה ותודה לאל שאני מגשימה את עצמי כל יום מחדש. אני מוציאה את המוזיקה שלי, נכנסתי לגלגלצ. וואו. באמת, כן. כפיים, תפרגן, לא להתגרזן. בזכות הרשתות לא החברתיות, להתגרזן, הכל בנדיבות. בזכות הרשתות החברתיות שבאמת ככה משנות לי את החיים. איזה כיף, אלופה. תודה. זה באמת לקבל כסף על להיות את, איזה כיף, אנחנו פה לתמוך בחלום שלך. עוד מישהו רוצה לשתף ונמשיך? מאחורייך, באדום. לא להתגרזן על המיקרופון, נו, יאללה, אין לנו את כל היום. אז אני אבישי, אני בת 27, אני כרגע מובטלת. אני בדיוק סיימתי לעבוד במשטרה. וואו, כן, היה קצת נמאס לי לרוץ אחרי שב"חים ב5 לפנות בוקר, אז החלטתי קצת לעזוב. רגע, אחרי מי רצת? שב"חים. זה הרבה כושר. חמושה? לא. החזרתי את הנשק. הנשק שלך זה פה, בין האוזניים, תשתמשי בו בתבונה. היום אני יוצרת תוכן UGC, שזה בעצם אני משווקת לבעלי עסקים את הסחורות שלהם. מהמשטרה ל-UGC אהבתי. אז הקרם החדש של אלין הוא ממש נעים לך. כן, כשצריך להרוויח כסף עושים. אלופה. המטרה שלי כרגע להתקדם, ובאמת להיות יוצרת תוכן רק UGC, אלא לפרוח ואפילו להיות משפיענית, לגדול בתחום. אלופה, כפיים תודה. לאבישי. טוב, האחרונה, כי לא נעים לי, כי אני ככה אוהבת את השיתופים שלכם. תביאי לה פה מקדימה. כן.
קוראים לי גאיה, אני בת 23, הייתי עובדת מגיל 13, קניתי את הרכב הראשון שלי בגיל 19, ונכנסתי להנדסי רכב, הייתי במוסך, ואז חזרתי לתחום שלי של המניקור והפדיקור. ממוסך? אבל זה קשור, כי אני לא סתם במניקור פדיקור. אוקיי. אני היום... ברור, היה לך גריז מתחת לציפורניים. אני מנסה בעצם לפרוץ בתוך התחום הזה, שהוא באמת כל כך פרוץ, את המהות של למה הוא בכלל נוצר. הוא נוצר על מאות אלפי שנים אחורה. ציפורניים? טיפה שכחו מהמניקור פדיקור הבסיסי האמיתי, שהחלטתי באמת להתמחות במחלות ובעיות ציפורניים, ו-99% מהמחלות והבעיות ציפורניים נובעות מחוסר ידע וחוסר בסיס בתוך התחום. במוסך. גם במוסך. אבל כן, אז אני מנסה ככה לפרוץ עד הדרך שם. מגניב, אז בחרת נישה של הנישה. כן. מגניב, ומה זה להתפרנס מלהיות את? שהידע שיש לי והניסיון שצברתי, הוא יכניס לי את הכסף. ואני לא יודעת איך לעשות את זה. הגעת למקום הנכון. קדימה, טוב, תביאי לי את המיקרופון ואנחנו נמשיך. לא להתגרזן, לקום. את רוצה שאני אקפוץ אלייך? יופי. היום אתם... אני רוצה נדיבות, נדיבות. טוב, בסדר. קיבינו את זה. בסדר. איך אפשר בלי סיפור השפטת? טוב, אז אני רוצה לספר לכם קצת עליי, מאיפה הגעתי למה שהגעתי. רק לחבר אתכם לעניינים, אני לא אחפור יותר מדי, אני גם לא אוהבת את הקטע הזה, אני לא אוהבת לדבר על עצמי בכלל. אז מאוד מאוד קל, בטח... מי פה עוקבת אחרי הכי הרבה זמן? אוקיי, כמה זמן את עוקבת אחריי? 5 שנים. אוקיי. אוקיי, יותר מוקדם? מה שאני בת 15, היום אני בת 22. יש מישהו יותר מ7 שנים? מלפני מישהו? כן. אוקיי, מתי? בסדר, יש מישהו... חשבתי מישהו יבוא לי ישראבלוג, שוקס, פייסבוק. ברוכים הבאים לבלוג שלי. טוב, טוב, בסדר. אז כמו שאתם מבינים, הרשת היא פלטפורמה. בן אדם שהוא, כולנו פה קיימים בעולם האמיתי, ואנחנו מחפשים את הפלטפורמה הנכונה להתבלט בה ולהוציא את הכישורים שלנו החוצה. אנחנו תכף נדבר על זה בהרחבה. אז אני אספר לכם בקצרה את הסיפור שלי, רק שתוכלו ככה להתחבר, להבין מאיפה שהגעתי ומה שהגעתי. בקצרה מאוד, לשים על שקט. אני, כמו כל מי שכאן, בעצם סיימתי לימודים, הלכתי לנסות את מזלי בשוק העבודה, לא כל כך עזר לי, עבדתי בחנות בגדים. בשכר מינימום, כמו כולם, צריך להתחיל, זה חלק מהחיים, וזה בכלל לא התאים לי. מה זה אומר לא התאים לי? כל יום שהלכתי לעבודה הרגשתי שמשהו בתוכי מת, שפשוט ויתרתי על עצמי. ויותר מזה, מה שהכי הפריע לי זה שהרגשתי שהממונים עליי, הבוסים שלי, הם פחות אינטליגנטים ומוכשרים ממני. זה הדבר הנוסף שהפריע לי. זוכרת שמישהי חזרה מאיזה חופשת לידה והכינו לה שלט וולקאם עם שגיאות כתיב, ואמרתי, אני לא, אפשר לכתוב בוולקאם. ואמרתי, כאילו הממונה עליי, שמקבלת יותר כסף ממני, לא יודעת לכתוב וולקאם, אני לא נמדדת לפי הסט הכישורים האמיתי שלי. עכשיו, מה זה אומר? מכירים את המשפט של אלברט איינשטיין, אם תשפוט דג לפי היכולת שלו לטפס על עץ, הוא יחיה באמונה שהוא טיפש כל החיים שלו? בדיוק כך הרגשתי, שאני בזר, אז לפי מה שופטים אותי? לפי הניסיון שלי במכירות. עכשיו, אני בת 17-18, איזה ניסיון שלי במכירות? אני עכשיו בתיכון. שופטים אותי לפי פרמטרים שאין לי שליטה עליהם, ועל מה שיש לי שליטה לא שופטים אותי לפיו. לא אכפת להם שיש לי קורס, שיש לי תעודת איפור, שיש לי תעודת שיער, שלמדתי בשנקר סטיילינג, שאני מוכשרת, שיש לי קהילה. זה לא משנה להם שבאתי לעבוד בזר עם כל הדברים האלה, כי לא שפטו אותי לפי הסט פרמטרים הזה. אולי איפשהו בחיים שלכם, יש לכם הרבה תכונות והרבה כישורים,
אבל שופטים אתכם לפי סט פרמטרים אחר. מה זה אומר? יכול להיות שאתם בעבודה מסוימת ויש לכם הרבה כישורים, אבל הכישורים האמיתיים שלכם הם לא באים לידי ביטוי בעבודה. מקודם היו כאן בנות ששיתפו בעצם ממשטרה ל-UGC, ממוסך לציפורניים. יכול להיות שבמסגרת העבודה שלהם שפטו אותם לפי כישורים אחרים, והיה להם הרבה דברים אחרים שרצו לצאת לאור. מישהו כאן מרגיש שיש בו עוד משהו שרוצה לצאת לאור, שלא בא לידי ביטוי בחיים שלו היום? אוקיי. יופי, אז באתם למקום הנכון. אז זה בערך החיים שלי, מה רציתי לשנות פה. הרגשתי שזה פשוט לא פייר, בעיקר עצבן אותי שהכסף לא הולך אליי. אני עובדת בחנות, אני מוכרת, אבל הכסף לא נכנס אליי לכיס. ככה פתחתי את החנות. לא שהיה לי איזה משימת על, לא שהבנתי בעסקים, למעשה לא הכרתי אף בן אדם עם עסק. אז עוד משהו שהרבה אני שומעת אותו, אבל ההורים לא תומכים בי, אבל חבר שלי לא חושב שזה רעיון טוב, החברות שלי אומרות שזה... זה לא משנה, לא היה לי... אף אחד היום לא איחל לי היום בהצלחה לכנס, אוקיי? לא המשפחה שלי, לא חבר... אף אחד לא איחל לי היום בהצלחה, אולי רק פה באולם של הכנסים כתבו לי בהצלחה, תשכחי לשלם בסוף היום. זה הדבר היחידי שיכולו... אתם לא צריכים באמת את האישור של אף אחד, אוקיי? אתם לא צריכים את האישור של אף אחד, אתם לא צריכים להיראות טוב בעיני אחרים, זה לא משנה מה הם חושבים, אתם לא צריכים את העידוד של אבא, של אמא, של הבן זוג, של המשפחה, אתם לא צריכים אף אחד. אתם צריכים כמה דברים. אחד, את ההבנה המוחלטת של מה אתם רוצים לעשות, ושתיים, אמונה מלאה בעצמכם, זה כל מה שאתם צריכים, פשוט להאמין. אני האמנתי בעצמי, וההורים שלי לא דחפו אותי, אף אחד לא היה בעד או נגד, זה לא עניין אותי. אני אמרתי לכולם כבר בחנות שעבדתי, שהייתי בסניף, אני הולכת לפתוח חנות משלי. האם האמינו לי? לא. האם עודדו אותי? לא. האם זה עניין אותי? גם לא. ובאמת אחרי כמה חודשים באמת פתחתי את החנות, אחרי שהתפטרתי, אני יודעת שאני קופצת ככה, וזה, אני לא אעלה אתכם בתלאות, וזה בעצם, הייתי לפני זה מאפרת וכאלה, אבל זה הפעם הראשונה שבאמת התחלתי לראות כסף שהוא גדול יותר. ומה זה עושה לך? זה פשוט, אחד, מחסל איזושהי חרדה כלכלית, שזה משהו שרובנו חיים איתו במדינת ישראל, זה מדינה מאוד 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 יקרה, דברים פה עולים יקר, ואפילו להתקיים עולה פה מאוד יקר, בגלל זה אני מעריכה כל אחד מכם, ממש אתמול ישבתי בערב, ועברתי על כל הרשימת שמות של מי שנרשם, והקראתי כל שם ואמרתי תודה. למה עשיתי את זה? תודה מיכל, תודה שרית, תודה שמחה. למה אני עושה את זה? להגיד תודה לכל בן אדם שבמדינת ישראל, שיכל עכשיו לקנות בזה משהו לעצמו, בחר לבוא לכנס שלי לשמוע אותי. המינימום שאני יכולה זה להכיר תודה. עכשיו, ברגע שאני מוקירה תודה על השפע הזה ועל האמון של האנשים, קודם כל אני רוצה שאנשים ירגישו שאני מוקירה תודה, ושזה הם לא עוד מספר, שהם עוד לא שם, אלא שממש אני פה בשביל כל אחד ואחד. אני רוצה גם שהיקום יראה שאני מוקירה תודה, ואז הוא יכול לשלוח לי עוד. כי אם אתם פעם נתתם משהו למישהו והוא אמר נחמד, ולא הוקיר תודה, איך זה מרגיש? נכון? זה לא נעים. רציתם לתת לבן אדם הזה שוב? לא. כל החשק ירד. ברגע שנתתם למישהו והוא אמר, אומייגאד, תודה, זה בדיוק מה שרציתי, איך ידעת, איזה מדהימה, וואו. איך הרגשתם? מדהים, בא לי לתת לבן אדם הזה עוד, רק כדי לקבל את ההרגשה הזו עוד פעם, אני אפילו יחכה להם הולדת הבא שלו רק בשביל לקבל את זה שוב. אז ככה גם היקום פועל. עכשיו, מה זה נתינה? מה זה הוקרת תודה? זה להוקיר גם על מה שיש. גם באתר שלי, לצורך העניין, שפתחתי את האתר, אני זוכרת שהגיעה המחירה הראשונה. בעצם יש דינג כזה על המסך, נכנסה איזושהי עסקה. אתם יודעים מה אני עשיתי עם העסקה הזו? ששוב, זה כמה מאות שקלים, זה לא עכשיו יטלטל את עולמי. אני זוכרת שהלכתי לכרית בלילה, וממש אמרתי, תודה, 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 ככה, בלי סוף. ממש כאילו בתחושת הוקרה כזו שממלאת את כל הגוף, ולמחרת קמתי עם עוד עסקאות. מה זה בעצם עשה? זה כאילו כל כך הראיתי ליקום, כמה אני מעריכה, תודה על כל הטוב, תודה אפילו על הדברים הקטנים, שהיקום פשוט נהנה לתת לך עוד. אז אפילו הדברים הקטנים שאתם עושים היום, לעשות סטורי עם מישהו, לדבר עם מישהו, להכיר מישהו חדש, תודה על האנשים האלה שהתעניינו בי, תודה על הבן אדם החדש שהכרתי, תודה על ההזדמנויות החדשות שמגיעות ועוד יגיעו.
זה פשוט ליהנות גם מהדברים הקטנים. הרבה פעמים אנחנו פה, ואנחנו משווים את עצמנו לאיזה משפיענית, או לאיזה בן אדם שחי כאילו ביקום מקביל מאיתנו. נכון, אבל להרגיש עם עצמנו רע, זה בטוח לא הפתרון. צריך בכאן ועכשיו להודות על הקיים, ואין בעיה, אני עוד אגיע לשם, הכל בסדר, אבל תודה על מה שיש לי, תודה על המשפחה שלי, תודה על החברים שלי, תודה על הגוף הבריא שלי, ככה אני מתייחסת לחיים בכלל. אז משם איך הגעתי לרשתות החברתיות, שוב הייתי נגד אינסטגרם, כמו שאמרו פה, הכרתי לך לפני שהיה לך אינסטגרם, ברגע שפתחתי את החנות, לא הגעתי איזה ממקום כמוכם, או כמו רוב האנשים, שכן, בא לי להצליח באינסטגרם. היה לי חנות, לא היה לי עבודה, לא היה לי חשבון בנק, לא היה לי טלפון. למעשה, לא היה לי מכשיר פלאפון, איבדתי את הפלאפון, ו4 חודשים הייתי בלי מכשיר בכלל. וגם כשהתחלתי את האינסטגרם, אתם יודעים איך התחלתי אותו, שעברתי את תל אביב? הייתי באה לחברה, יש מצב את המכשיר שלך שנייה? מתחברת ליוזר, מעלה תמונה, מחזירה לה את המכשיר, וככה כל פעם שאני פוגשת חברה, לא היה לי טלפון, אוקיי? אז רובכם כרגע יש לכם טלפון, נכון? אתם כאן עם טלפון, אתם בנקודת התחלה יותר טובה ממה שאני הייתי. לכן אין לכם תירוץ לא להצליח ברשתות, ולכן כל התנגדות כזו שתגידו, לא, אבל אז זה עבד בגלל שזה שטויות, אוקיי? לא היה לי פלאפון, לא היה לי חשבון בנק, שזה אומר שלא היה לי כרטיס אשראי, לא היה לי את כל הכלים שיש לכל מי שיושב כאן בקהל עכשיו. אז אין לכם שום תירוץ, כל מה שתגידו לי, אני לא אקשיב, אני אגיד ככה, תירוצים. זה הכל תירוצים שאתם מספרים את עצמם, לא, אבל היא ככה, היה לה ככה, אני לא מתל אביב, לא היה לי חשבון בנק, לא היה לי פלאפון, נקודה, סיום פסוק, אוקיי? כל מה שעשיתי אתם יכולים לעשות וכפול. בואו נמשיך. אז זה בחנות הראשונה שלי, שתכף נגיע לזה. אני אוהבת לקרוא לזה מילדה עם חלום לילדה שחיה את החלום. לכל אחד כאן יש חלום בראש. אם יש לכם חלום מסוים בראש, הוא לא סתם בראש שלכם. זה אומר שאתם יכולים להגשים אותו. היקום לא היה שם לכם את החלום הזה בראש אם הוא לא היה בר השגה, אוקיי? תחשבו על זה רגע. אם יש לכם את הרעיון הזה בראש, כנראה שיש לכם את כל הכלים בשביל להגשים אותו. הדבר הבא זה שאל תפחדו לעבוד קשה. בהתחלה במיוחד אין משהו שיגיע לכם בעבודה קלה. אל תפחדו להיכשל, אל תפחדו לעבוד קשה, ואל תפחדו ממש לזחול לזכוכיות. החנות, לא היה לי כסף לשלם לשיפוץ, לא היה לי כסף לשלם לפרסום, אז הייתי צריכה לשפץ לבד, להדביק את הרצפה לבד, לצבוע את הקירות לבד, לצבוע את הרהיטים לבד, לשווק לבד, להעלות תמונות לבד. לא היה לי שום כלים, שום כלי עזר. גם אתם יכולים, אבל צריך להיות במוכנות לעבוד קשה. אני אעשה יותר טלפונים, אני אקבע יותר פגישות, אני אעלה יותר סרטונים, אוקיי? אני אעלה לעוד פלטפורמה, אני אעשה את מה שצריך, כי יש לי את הוויז'ן הזה בראש שלי, את החלום הזה, ואני רוצה לקצר את הפער, אני רוצה להגיע לחלום. מה נדרש ממני? אם כולם עושים את זה, אני אעשה כפול 2. אל תפחדו לעבוד קשה. כל מה שאתם רוצים נמצא בצד השני של אזור הנוחות. צריך לעבוד קשה בשביל להגיע לשם. טוב. עכשיו אני רוצה לדבר איתכם ממש בקצרה על ניורופלסטיסיטי. זה בעצם הפלסטיות של מערכת העצבים. אני ממליצה לכם אחרי הכנס, אני לא רוצה לחפור על זה כי זה שיעור מדעים כזה. תצלמו את זה ואחרי ההרצאה פשוט תעשו על זה גוגל, פייסבוק, טיק טוק, תחפשו על זה סרטונים, תחקרו קצת את התחום, כי אפשר לעשות הרצאה שלמה רק על זה, ושוב אני לא חוקרת מוח, אז אני ממש רק אגיד לכם בקצרה את המושג הזה כי זה מאוד מעניין. בעצם ניורופלסטיסיטי זה הפלסטיות של מערכת העצבים. בעצם המוח שלנו הוא גמיש, נכון? היינו תינוקות, למדנו לרכב על אופניים, למדנו לנהוג, למדנו לדבר, למדנו לנגן, למדנו כל מיני כלים. זה כי המוח שלנו גמיש. גם היום אנחנו יכולים ללמוד שפה חדשה, אנחנו יכולים ללמוד כלי חדש, ובעצם אתם יכולים להגמיש את המוח שלכם ולברוא לעצמכם מציאות חדשה רק באמצעות המוח. זה כלי מדהים שנחשפתי אליו ופתאום הבנתי איך דברים ממש עובדים לעומק. ואם אתם תגידו לעצמכם דברים מסוימים, זה יתחיל לפגוש אתכם בחיים האמיתיים,
ושוב, אם תחשבו על החלומות שלכם, תתחילו לפעול כאילו זה כבר קורה, ואז המציאות תפגיש אתכם עם ההוכחות שזה קורה, בסוף זה יקרה לכם. המוח פשוט יגמיש אתכם לבן אדם הזה שהוא ווינר. אז איך בעצם בקצרה אני אסכם לכם את כל הדבר הזה? אני רוצה שתחקרו על זה אחרי זה, כי שוב, זה לא הרצאה על מדעי המוח. אני רוצה שתייצרו בחיים שלכם הצלחות קטנות. מה זה הצלחות קטנות? איך עובד מוח של ווינר? איך עובד מוח של ווינר? תנסו להיכנס רגע למוח של ווינר. מה זה ווינר? ווינרית, איך שתיקחו את זה? מישהו שתמיד הולך לו, אוקיי? כאילו אנשים שאתם מסתכלים עליהם, מה, איך זה? היא גם על השער של זה, והיא גם עשירה, והיא גם יפה, והיא גם מצליחה, וגם... איך הולך לבן אדם הזה בכל התחומים האלה? איך הוא כזה ווינר? כי יש לו מוח של ווינר, פועם לו בלב, לב של ווינר, הדם שלו בעורקים, בוורידים, זה דם של ווינר. איך הופכים להיות הבן אדם הזה? הדרך הכי קלה עבורי לאלף אנשים שקוראים לעצמם לא ווינרים, שהם לא רואים את עצמם איפה שהם רוצים להיות, אוקיי? אני לא אגדיר מה זה לוזר, אני לא אגיד לאף בן אדם מהו. אבל כל אחד, האם אני איפה שאני רוצה להיות או לא? אוקיי? אם כן, אז אני ווינר, הצלחתי להגיע לשם. אם לא, אז אין בעיה, אני ווינר לעתיד, הכל טוב. אז הצלחות קטנות, ככה אני מאלפת בן אדם להגיע לשם. למה? מכירים את הסרטון הזה? כל יום בבוקר תסדרו לעצמכם את המיטה, כדי שגם אם כל היום הלך מחורבן, לפחות תחזרו למיטה שהיא מסודרת. מכירים את הסרטון הזה? למה זה בעצם קורה? מה זה להציע את המיטה בבוקר? ההצלחה הראשונה הקטנה שלי ביום, הצלחתי להציע את המיטה. פתאום הדברים, אחד אחרי השני, הם נבנים, זה ממש מדרגות. אתם צריכים הצלחה אחת קטנה בכל תחום. עכשיו, מה זה הסלפי שאמרתי לכם לעשות? הרבה אנשים פה אמרו, אני עוד לא העליתי את הסרטון הראשון, אני מפחדת. יש כאן הרבה אנשים, אני יודעת, אני כל הזמן פוגשת, אנשים שמפחדים לעלות, או שהעלו כמה ואז עזבו את זה. אתם צריכים לייצר הצלחה אחת קטנה. אם הייתי אומרת לכם שתעלו סרטון וקיבלתם 100,000 צפיות, הייתם ממשיכים עם זה? כן, נכון? למה? כי המוח שלכם הוא בעצם נוצרה הצלחה, המציאות שלכם חוותה איזושהי דוגמה של הצלחה, אתם רוצים מזה עוד, והמוח שלכם מתרגל ללהצליח. אתם רוצים להרגיל את המוח שלכם ללהצליח. אז הדבר הקטן שעשינו היום זה לצלם סטורי עם עוד בן אדם, נכון? זה להרגיל את עצמי בכלל לפעולה הזו, זו הצלחה קטנה, לעשות סטורי, זה לא כזה פשוט, אוקיי? מה אם אני אגיד לכם לעשות סרטון עם בן אדם? אוקיי? זה מדרגה אחרי מדרגה אחרי מדרגה, אבל ההצלחה הקטנה הזו, היא מתחילה להרגיל את המוח שלכם לדברים אחד אחרי השני, לעוד הצלחות. וככה מגיעים עד כדי מצב שאנשים שהם הופכים להיות מיליונרים, אנשים שפותחים עסק, אנשים שמתפרסמים. מה זה פרסום בכלל? פרסום זה הכלי הכי נדיר בעולם, כי פרסום כמעט אפילו אי אפשר לקנות. פרסום זה הכלי הכי נדיר בעולם. ובשביל להגיע לפרסום דרך אגב, ולמה רוב האנשים לא יהיו מפורסמים, אלא רק אחוז קטן כמו שאנחנו רואים היום, קודם כל כי לא כולם יכולים להיות מפורסמים, אבל זה בגלל שהמוח שלנו הוא זה שמונע מאיתנו להיות מפורסמים ולהצליח ברשת. אנחנו הורסים לעצמנו. כל מי שרוצה כאן להיות ויראלי ולהגיע לתפוצה רחבה של האנשים, אתם הרבה פעמים הורסים לעצמכם. למה? כי המוח שלכם מונע מכם את זה. המוח שלכם מרגיש בנוח עם חשיפה של עד X אנשים. אתם אולי לא מודעים לזה, אבל תחשבו שהייתם יוצאים עכשיו מהאולם, ופתאום גדוד של 200 אנשים היו באים לעשות איתכם סלפי, וואי, אני חולה עלייך, אני מתה עלייך, תעשי לי תמונה ופפרצי וזה. הייתם מרגישים זה בנוח, תענו לעצמכם בלב, אתם לא יכולים... אני רואה אנשים עושים ככה, לא. זה בדיוק מה שמונע מכם להיות ויראליים. אני בכוונה עושה את כל ההקדמה האפרורית הזאת לכל העניין של הסושיאל, כי חשוב לי להבין, שתבינו שהכל בראש שלכם. ואם המוח שלכם, בתת מודע, לא מרגיש בנוח, שעם כמות כזאת של חשיפה, אתם לעולם לא תגיעו לכמות הזו של החשיפה. למה? כי היקום והמוח שלכם מגנים עליכם. בעצם אני מפרש את כל החשיפה הזו שבאה אליי, כאיום הישרדותי. ומה המוח שלנו רוצה? שנשרוד בשביל להבטיח את ההמשכיות שלנו.
אבל אם יש לי פה פרסום וכמות כזו שהמוח שלי לא יכול להכיל אותה ולא יכול לעמוד בפניה, אז בזה שאני לא נחשפת, הוא בעצם מגן עליי. אז קודם כל מי שרוצה כאן להצליח ברשתות צריך לשאול את עצמו, האם אני באמת ארגיש בנוח עם כמות כזו של חשיפה? אם לא, זה בסדר גמור. גם אני עובדת על זה. גם אני לא יודעת אם אני ארגיש בנוח עם כמות מסוימת של אנשים שקופצת עליי, ושוב הסרטונים שנחשפים להרבה מאוד אנשים. אנשים מכירים אותי בכל מקום. ולפעמים זה נעים לי, ולפעמים זה לא נעים לי. זה נעים לי שמוצאים לי צ'ייסרים חינם באיזשהו בר, זה נעים לי שמוצאים לי קינוח על חשבון הבית, או שמזמינים לי את כל השולחן. זה פחות נעים לי שאני, לא יודעת מה, בבריכה בדוביי, רוצה לברוח מכל העולם, ובא, אני חולה עלייך מהטיק טוק, אפשר תמונה? באמצע, כזה. אז שוב, מה אני רוצה שתבינו? המוח שלכם מזהה יותר מדי פרסום כאיום הישרדותי, לא אצל כולם, אצל הרוב, ולכן רוב האנשים לא יהיו מפורסמים, או לא יכולים להיות מפורסמים. אם תרצו, אתם יכולים לכוות את המוח שלכם מחדש ולעבוד על זה, בגלל שהוא רוצה לשמור עליכם. אוקיי? זה היה ברור? אם לא, אני אחזור על זה שוב. אז בעצם המוח שלנו מעצב את עצמו, על סמך התנסויות עם העולם. אז אם קיבלתי הצלחה קטנה וסרטון שלי הגיע להרבה צפיות, וזה כן עשה לי נעים, מהר מאוד עוד סרטונים שלי יצליחו. אני חושבת שבתוכניות שלי היה לי כמה שיאים כזה שתלמידות שלי שברו בזמן קצר, שתבינו איך זה הכל עניין של המוח. אני אתן דוגמה אחת ספציפית. הייתה תלמידה, זה היה לפני הרבה מאוד שנים, והיא ממש לא העלתה שום סרטון, והיא בחורה מעניינת, ויש לה 2 תארים, והיא סופר חכמה, והיא לא הייתה מוכנה להעלות סרטון. וידענו שהיא מטורפת והיא חייבת לצאת לאור, ויום אחד פשוט המנטורית שלה בתוכנית חטפה סיבוב ואמרה, אני נוסעת אליה הביתה, אני אצלם אותה בבית רק שהיא תעלה כבר משהו. והיא הלכה וצילמה אותה סרטון, והסרטון הזה הגיע נראה לי ל500,000 צפיות, משהו כזה, מאוד יפה. זה העלה לה בשבוע אחד 16,000 עוקבים, ממש מאפס, היה לה אולי 1,000 עוקבים לפני, משהו כזה, 1,000, 2,000, לא יותר מזה, 16,000 עוקבים. אבל אתם יודעים מה הדבר הכי יפה שקרה? עזבו המספרים, זה לא המטרה, אלא נוצר לה החוויה הראשונית הזאת של ההצלחה. אוקיי? המוח שלה נפתח להצלחה הזו. אתם יודעים מה קרה? בעצם על סרטון של 500,000 צפיות, אתם מתארים לעצמכם, יש הרבה תגובות, נכון? אז מה שהיא עשתה, לכל תגובה שהיא הייתה כזה מעניינת, היא ענתה בתשובת סרטון. מכירים את זה שיש לכם תגובה ואתם יכולים לענות בתשובת סרטון? אז היא מינפה את הסרטון הזה שהצליח, שזה מה שאני ממליצה לכם גם לעשות. שאם יש לכם סרטון שהוא ככה מצליח, יש לו הרבה צפיות זה יחסי, אוקיי? יחסית אליכם. למישהו כאן 6,000 צפיות זה הרבה, למישהו אחד 200,000 זה הרבה, זה יחסי. תתחילו לעשות תשובות סרטון לתגובות המעניינות. מה זה מעניינות? תגובות שקיבלו באופן יחסי יותר לייקים, ותענו להם בתשובת סרטון. זה ייצור לכם, מכירים השקעות ריבית דריבית, ייצור לכם גלגל תנופה של צפיות, של מומנטום, של לייקים וכן הלאה. אז בעצם היא לקחה את הסרטון הזה, היה לה סרטון אחד, כל הסרטונים האחרים היו 200 צפיות, וגם זה היה חודשים מלפני. והיא עושה את הסרטון הזה, והיא מתחילה לענות תשובות של אנשים. מה קורה? עוד סרטון נהיה ויראלי, עוד סרטון נהיה ויראלי, עוד סרטון נהיה ויראלי, וככה כל יום 15-20 סרטונים. זה נשמע הרבה, אבל זה בטיק טוק. אז להרים טלפון ולהגיד, כן יוסי, אז ככה וככה וככה, זה לא כזה הרבה עבודה. והיא גם לא עשתה את זה על בסיס יומי. וזה יצר לה מומנטום, כל העוקבים גם הגיעו לאינסטגרם, וגם באינסטגרם לדעתי היא עברה בתוך שבוע או שבועיים את ה10,000 עוקבים. עכשיו, למה סיפרתי לכם את הדוגמה הזו? יש לי עוד הרבה דוגמאות כאלה. הייתה מישהי שהגיעה ל16 מיליון צפיות על סרטון הראשון שלה בקורס. שזה גם, זה איזשהו שיא מטורף, שזה גם העלה לה הרבה מאוד עוקבים. אני לא אומרת את זה כדי להגיד שכל אחד מגיע למספרים האלה כל יום, או להגיד שאני קוסמת, אלא פשוט שתבינו שהחוויה שלה, של סרטון אחד שהצליח, זה כל מה שהייתה צריכה בשביל לעלות על הגל, להמשיך לייצר סרטונים ולבנות מומנטום. המוח שלה היה צריך לדלג על החסם הזה של לא יודעת מה לעלות, לא יודעת אין לי כוח, מה יחשבו, כל הסרטים האלה שיש לנו בראש. פעם אחת חוויה של הצלחה, לתכנת את המוח לזה שאנחנו מסוגלים ויכולים.
יופי, לקחתם? מעולה. טוב. הסיקרט של ויקטוריה סיקרט. מי ראה את התצוגה של ויקטוריה סיקרט? איך זה היה? מדהים, נכון? הם לא עשו מ-2019. עכשיו, מה הסיקרט של ויקטוריה סיקרט? מישהו יודע? מה לדעתכם הסוד שלהם? אני אעביר לכם מיקרופון, בא לי לשמוע כמה דעות. איפה זה? גנבתי לכם אותו, סליחה. טוב, מי רוצה לשתף? בבקשה. היא יכולה על ויקטוריה סיקרט. יאללה. כן. תשתפי. מה הסוד של ויקטוריה סיקרט? בואו נראה. השואו, הנראות החיצונית משחקת שם תפקיד מאוד גדול. אם זה נגיד בעבר, היו לוקחים את כל הדוגמניות סופר סקיניות, זה היה יותר תופס. אחר כך שהם שילבו כאילו את כל המידות, זה דווקא לדעתי פחות עבד ספציפית להם. אז לדעתי באמת הסוד שלהם זה התצוגות עצמן, הנראות, ההשקעה, כולם שם מאוד שמחים, זה כאילו מחבר נורא אנרגיה, זה נראה כאילו באמת הכל ורוד, וכאילו גם שבחורה רואה את זה מהמסך, היא אומרת לי יואו, איך, לא לי, היא אומרת יואו, איך בא לי להיות שם, איך בא לי כאילו לחוות את זה, אני חושבת שזה קטע של אנרגיה, של חיוביות כזה, שהכל ורוד, הכל כזה קופץ. מדהימה. עוד מישהו רוצה לשתף? מאחורה שמה? חבילה עוברת. הסיקרט של ויקטוריה סיקרט. כתבתי על זה, אבל לא נורא. יפה. כן. כן, מה שאני מכירה מוויקטוריה סיקרט, שהם התחילו כחברה קטנה, הם היו מוכרים סתם תחתונים ליום יום, בגדי תחת ליום יום, ואז הם הפכו את זה, מישהו קנה את החברה, והוא הפך את זה לסיפור. הוא המציא איזה מישהי, קוראים לה ויקטוריה, שהיא לא הייתה קיימת באמת, והוא אמר, תקשיבו, ויקטוריה היא ככה וככה, ולובשת כזה וכזה, ואז הוא ייצר איזשהו, כמו פעלה קוריוזו, התעניינות, סקרנות בין אנשים. אז כולם התחילו לדעת מי זאת ויקטוריה, כולם היו סקרנים. מזה כאילו מוכרים איזשהו רצון לאנשים, כולם רוצים להיות כמו ויקטוריה. בעלים שבחר את החברה התאבד. אחרי שהוא מכר את החברה, שהוא ראה כמה כסף הם עשו, הוא התאבד. סיפור עצוב. כן, אבל עזבו, זה... לא נדכא אתכם. טוב. אז אפשר להעביר את אורלי, את יכולה לקחת את המיקרופון? כן. טוב, אז מה זה הסוד של ויקטוריה סיקרט? אני רוצה להגיד לכם מה אני חושבת. כל מה שאמרתם כמובן מאוד נכון, שהם יצרו את הסקרנות והנשיות והשואו, נכון, אלה דברים שהם באמת נכונים. אני מרגישה שהפרסונל ברנד וכל הרשתות הזה זה קצת מת, כאילו היום אם אני אגיד לכם את המילה משפיען, ישר יש קונוטציה שלילית כזאת בראש, כאילו כל הבלוגריות האלה, קוד קופון רק היום, נכון? זה כאילו עושה לנו כבר קונוטציה שלילית. יוצר תוכן, כאילו, מה, היא מפרסמת קרמים וזה, זה כבר עושה לנו בראש לא הרגשה טובה. מה אנחנו רוצים לעשות במקום? אני רוצה שתשאפו רחוק, שתהיו מעל זה. אני רואה שהתשובה לכך, בשביל באמת להיות מעל כל הדבר הזה, קטגוריה יותר, זה לייצר חוויה ויזואלית סחירה. מה לוויקטוריה סיקרט יש? נכון, יש כאן הרבה אנשים שלא ראו את התצוגה. אתם בטח יכולים לתאר לעצמכם מה היה שם, גם בלי לראות את התצוגה, נכון? כנפיים, כוסיות, נכון? נכון? נכון, נעליים, טק, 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 בטח איזשהו מופע של זמרת. אני יכולה לדמיין מה היה שם, בלי להיות שם. נכון? גם אם לא ראיתי את התצוגה הזאת, ושוב, הם לא עשו את התצוגה 5 שנים, מ-2019. אני יכולה לדמיין בדיוק מה היה בתצוגה בלי לראות. זו חוויה ויזואלית סחירה. איך אני רוצה שתיקחו את זה אל עצמכם, לרשתות שלכם? אני רוצה שתנסו, עכשיו תכתבו לכם, איך אתם יכולים ליצור לעצמכם חוויה ויזואלית סחירה. הטיפ הראשון שנתתי לכם זה הוקים ויזואליים. זה רק דוגמה אחת שנתתי לכם שאני אוהבת לעשות. אתם לא חייבים להשתמש בזה, אתם יכולים לחשוב על משהו משלכם.
למשל, שחר, שלא נמצאת כאן היום, תלמידה שלי שהיא בלוגרית מסעדות, אז בגלל שהיא בלוגרית של מסעדות כשרות, אז בסרטונים שלה היא עושה ברכת המזון ונותנת את הביס, וככה היא מתחילה את הסרטון. זה חוויה ויזואלית שכירה, אוקיי? בנינו את זה ביחד כדי להבליט אותה מכל הבלוגרים של המסעדות. נכון? כמה בלוגרים שיש. בואו איתי למסעדה הזאת, הפנינה שלא הכרתם בפתח תקווה. איזה פנינה יכולה להיות בפתח תקווה? בקיצור, אז איך עשינו לבדל אותה שתוך שנייה אנשים התחילו לזהות אותה ולעלות על זה שמשהו קורה פה. אז גם הביס הזה, על התחילת הסרטון, זה חוויה ויזואלית שמתאימה לאופי התוכן שלה, וגם ברכת המזון ישר, זה כמו שיווק מפלג במשפט אחד. כמו שאני עושה, היי ביצ'ז, מה קורה אם אני... מה זה היי ביצ'ז? מה זה ברכת המזון? זה אוטומטית שיווק מפלג להראות למי זה לא ולמי זה כן, במשפט אחד. למה? שאני אומרת ביצ'ז, מה זה עושה? זה יעצבן את כל האנשים הסאחים, וכל האנשים יגידו, בוא, נעים הגניבה היא כמוני, אני אוהבת אותה. היא לא רואה בעיניים. אוקיי, בשנייה עשיתי במילה אחת, שיווק מפלג. מה זה ברכת המזון? מה, אני לא אוהב אוכל כשר, תביאו לי צ'יזבורגר? או, אני מחפש רק כשר, תביאו לי. במשפט אחד, שיווק מפלג. אז תחשבו, אתם, שוב, זה יכול להיות במשפט, זה יכול להיות בנראות, חוויה ויזואלית שכירה. היום מי שלא יהיה כל כך בולט, פשוט ייעלם עם הזמן, או פשוט ייעלם בין ההמון ולא ישימו עליו לב. היום זה משחק של תשומת לב, אתם חייבים לבלוט. אז אם אני צריכה לתת לכם עוד איזשהו טיפ שלמדתי ככה מעולם הפרסום, אתם צריכים שהחוויה הוויזואלית שלכם תהיה כל כך שכירה, שיוכלו להתחפש אליכם בפורים. תחשבו מרלין מונרו שנייה. הבחורה מתה איזה 1000 שנה. מתי היא מתה? בשנות ה-60. ועדיין אנשים מתחפשים אליה בפורים. למה? כי זה קל. אם תראו בפורים אפילו גבר. אם תראו בפורים גבר עם שערות וכתפיים, אבל עם פאה בלונדינית מטולטלת, נקודת חן, אודם אדום, עקבים, סמלה לבנה, ושהוא מצטלם ככה, כולם תוכלו לזהות במה מדובר, נכון? כי זה חוויה ויזואלית שכירה. מה היה לה שלא היה לאחרות? חוויה ויזואלית שכירה, שנשארת איתך עשרות שנים אחרי שאתה מת. מה זה דונלד טראמפ? בלורית ג'ינג'ית נראה כמו כדאיף. חוויה ויזואלית שכירה. תחשבו שאפשר להתחפש אליכם בפורים, או הלואוין, כל אחד והדת שלו, אני לא שופטת. חוויה ויזואלית שכירה. איך אתם הופכים את עצמכם לדמות הזו? מה אני יכולה להדגיש או לחדד בנראות שלי, ששוב נראות זה לא חייב להיות אני. זה יכול להיות הרקע שמאחוריי, זה יכול להיות האוטו שבו אני מצלמת, אבל בסרטון שלי משהו ויזואלי. ראיתי איזה מנטור שבכל הסרטונים שלו יש קערת פירות כזאת בפריים. אוקיי? ויש לו איזה משקפיים והוא לובש איזה גלימה. תיקחו את זה לאן שאתם רוצים, אבל אני בכוונה מתעכבת על זה, כי זה מה שיבדיל אתכם מבין ההמון ככה. אתם מכיר, מישהו פה מעולם השיווק מכיר את המשווק ניל פטל? זה משווק מאוד מאוד מפורסם, ואתם יכולים לחפש בגוגל אחרי איזה ניסוי שהוא עשה, ניסוי חברתי. הוא הוציא $160,000 על ביגוד יוקרה. ובעצם ניל, בגלל שהוא משווק והוא רוצה לבחון את עולם הפרסום ואיך זה משפיע על אנשים, הוא היה לובש תמיד טישרטים ובגדים של ספורט, קיצר דברים שנוח לו בהם, כי זה מה שנוח לו. והוא רצה לבחון אחת ולתמיד, האם באמת להתלבש בצורה מסוימת יכול לעשות לו יותר כסף. מה הוא גילה? הוא קנה חליפות של תום פורד, חליפות באלפי דולרים, דולצ'ה וגבנה, ממש אפילו כזה בריף קייס, חליפות, הכל מחויית, הכל במידות מאוד מאוד יוקרתי ומתאים לו. ומה הוא גילה? שהתייחסו אליו יותר ברצינות בפגישות, הניחו שהוא יותר מצליח, וכתוצאה מכך הוא סגר יותר עסקאות. והוא אמר שהבגדים האלה הכניסו לו בטווח זמן המיידי $700,000 בעסקאות. וזה מה שניסו, אתם יכולים לקרוא על זה בגוגל אחר כך, הוא משווק מאוד מפורסם. ומה זה בעצם שוב מחזיר אותנו? לחוויה ויזואלית שכירה ולזה שיקחו אתכם ברצינות, גם אתם לא יותר רציניים אגב, אם התלבשתם יותר ברצינות. אוקיי? גם היום כתבתי לכם בהזמנה לכנס, dress to impress. אתם לא יודעים את מי תפגשו פה היום, אתם לא יודעים את מי תפגשו בדרך לפה.
אתם לא יודעים, אולי אפילו תעלו סטורי שלכם ואני אשתף את זה ומישהו אחר יזהה אתכם, אוקיי? אמרתם שאתם רוצות להיות זמרות, אוקיי? מישהו יכול להיות סטורי, ואיזה מלהקת, תראה אתכם מהסטורי, אני לא יודעת, העולם קטן, הכל יכול לקרות. Dress to impress, תייצרו חוויה ויזואלית שכירה. אני ראיתי אנשים, אוקיי, שלמדו אצל אנשים מסוימים, אוקיי? זה אומר שהם כביכול בשלב התפתחותי פחות מאותו בן אדם שהם באו ללמוד, והם התלבשו יותר חכם מהבן אדם הזה, והם עקפו אותו. למה? כי הם היו נראים כמו מותג, הם היו נראים כמו חוויה ויזואלית לעיניים. אוקיי? כל האנשים שפרצו בזמן האחרון, תוך זמן קצר, הייתה להם חוויה ויזואלית שכירה. אוקיי? מה זה אומר? איך אני יכולה להדגיש את הנראות החיצונית שלי? אולי משקפיים, אולי תסרוקת מסוימת, אולי איפור, אודם, הרקע, הרכב. תכתבו לעצמכם רגע, כי זה מאוד חשוב, וזה הדבר האחד, אם אתם צריכים לקחת משהו אחד מהכנס הזה, זה יעשה לכם הבדל אדיר בתכנים שלכם. אגב, מישהו פה גם לא איזה יוצר תוכן, ואתם יותר עושים מודעות, ויש לכם, אתם יותר מאחורי הקלעים וזה, גם במודעות שלכם, אוקיי? גם אם אתם בצללים, ויש לכם פרזנטור, תיקחו פרזנטור שהוא בולט, שאפשר לזהות אותו, אוקיי? שאתם יכולים להגיד, נו, זה המודעה עם הג'ינג'ית הזאת, עם הטלטלים. כי ככה אנשים זוכרים, אנחנו אנשים ויזואליים. אם את תראי בן אדם פשוט, גם אם את לא, יחשבו שאת בן אדם פשוט בגלל הסרטון הזה. עכשיו, אנחנו קונים, אין מה לעשות, אנחנו יצורים, אנחנו בני אדם. אנחנו קונים בצורה היררכית. מישהי עם 10,000 עוקבים, תקנה 100,000 עוקבים, שתקנה 100,000,000 עוקבים, שתקנה 2,000,000 עוקבים, שתקנה 300,000,000 עוקבים, כאילו כל הקרדשיאנס וזה. אנחנו יצורים היררכיים, לכמעט כל אחת פה בקהל יש משהו של קים קרדשיאן או קיילי ג'נר, מכתב, אודם, ליפסטיק, ליפ גלוס, לא יודעת מה. נכון? זה כי אנחנו אנשים שפועלים בצורה היררכית, אנחנו קונים ממי שמעלינו. נכון? את לא תקני משהו מההומלס, לא תקני ממנו לא יודעת מה. זה כי ככה אנחנו פועלים. אז איך אנחנו מייצרים חוויה ויזואלית שכירה? בסרטונים שלי אני מאוד אוהבת לעשות את כמה שיותר פיצ'רים. זה אומר הוק שאני מדברת אותו, אוקיי? איזשהו משפט שתופס את האנשים. הדבר שלא ידעתם על רשתות חברתיות שישנה לכם את כל התמונה, לא יודעת, שוב, הוקים כולכם מכירים, אפשר לעשות על זה גוגל מהר מאוד. איזשהו משפט שתופס את הצופה. דבר שני, הוק ויזואלי. אני נכנסת, משהו קורה, רואים אותי ישר. אם אתם לא יכולים לעשות הוק, אז לפחות שיראו פנים. אוקיי? פנים זה הכי מוכר. פנים, שתמיד יראו פנים. סטורי הראשון שלכם ביום, אם אתם רוצים להעלות צפיות, שיראו פנים. אוקיי? אנשים מתחברים לאנשים, אנשים קונים מאנשים. שימו פנים בכל סרטון, בכל סטורי, בכל תמונה. פנים זה הדבר הראשון שצריך לראות בסרטון. שלום חברים, היום אני אראה לכם. לא אכפת לי מה? פנים, שבן אדם מדבר למצלמה. או לפחות שרואים דמות אנושית לבבית, וכדאי שהיא תהיה חוויה ויזואלית. אז כמו שגם לא ראינו ויקטוריה סיקרט, ואנחנו יכולים לדמיין מה הלך בתצוגה בלי לראות אותה, היה זמרת, היה כנפיים, היה עקבים, היה כוסיות, מה שאמרתי לכם. זה חוויה ויזואלית שכירה, ובגלל זה סנסציה, ובגלל זה דוגמניות אומרות, החלום שלי זה להיות מלאכית של ויקטוריה, החלום שלי זה נחשב כאילו הישג בקריירה. שוב, לא כי אולי משלמים יותר מאחרות, לא כי זה יותר טוב מתצוגות אחרות, אבל הם יצרו חוויה ויזואלית שכירה, ואז אנשים רוצים להיות מזוהים עם זה. אז הפיצ'ר שלהם זה הכנפיים, והם קראו לזה המלאכיות של ויקטוריה. תכתבו לכם מה אתם יכולים לעשות, שיבדל אתכם ברשתות, יבליט אתכם כלפי חוץ, שאנשים יזהו אתכם בקלות, במהירות, ואפילו גם אם אני אגיד לכם, ראית את הסרטון החדש של הודיה, אנשים לא ראו את הסרטון, אבל הם יוכלו לדמיין לעצמם מה היה בסרטון, או איך הסרטון נראה, או מי זאת. אוקיי? זה התשתית של מותג, לדעתי, ב-2024. יש יותר מדי יוצרי תוכן. אוקיי? אם פעם היה כל אחד שהיה פותח רק אינסטגרם, לא היה הרבה משתמשים, אז הוא היה מצליח. היום זה לא ככה, היום לכולם יש אייפון, היום כולם מעלים סרטונים, בטיקטוק זה נהיה עוד יותר קל, יש לנו יותר מדי מהכל.
אוקיי? אפילו תלמידה שלי, למשל, שבאה אליי לליווי, ואמרתי לה, תתחילי להיות המומחית AI הראשונה בארץ, תעלי על זה סרטונים. תוך שנייה, יש 100 מומחים אחרים ב-AI. כבר לא יכולה להיות היחידה או הראשונה, יש יותר מדי, כבר לא זוכרים מהראשון ומהאחרון, אוקיי? באיזשהו שלב זה כבר לא משנה, אני אתן לכם דוגמה. גרלן, מכירים את מותג האיפור גרלן? שמעתם עליו? הם המציאו את הליפסטיק בטיוב, שעושים ככה. מישהו ידע את זה? לא, כי לאף אחד לא אכפת, יש שם 100 חברות שעושות אותו הליפסטיק, נכון? הם המציאו את הברונזר, מישהו ידע? לא, לאף אחד לא אכפת, כי יש 100 חברות שמוכרות לאותו דבר. זה לא משנה מי התחיל, זה לא משנה מי הראשון, זה משנה מי נשאר בפרונט ויש לו חוויה ויזואלית שכירה. לא אכפת לי שאתם המצאתם את המקצוע הזה. נגיד באפייה, אני מכירה עוגות המספרים, אני המצאתי את זה, אני המצאתי את זה, אני המצאתי את זה. לאף אחד לא אכפת מהראשון. אני הוצאתי את קורס הטיקטוק הראשון בארץ, אוקיי? לפני כולם, לפני הקורונה. מישהו ידע את זה? לא, לאף אחד לא אכפת, כי יש שם עוד 100 קורסים של טיקטוק, אז הפסקתי לשווק אותו, כי לא היה לו איזושהי עדיפות. כי כשהוצאתי אותו, היה רק אחד כזה בארץ בעברית. אוקיי, אולי בחול היה 3. ובגלל שזה הראשון, אנשים קנו את זה. אבל אז התחילו להוציא עוד ועוד, ואז לא, זה בכלל כבר לא מעניין, כי יש עוד 100 איש שמוכרים את זה. אז למה שיקנו את זה עכשיו? צריך לזה עוד בידול. לכן זה לא משנה שאתם הראשונים, או אתם הכי טובים, או אתם הכי מקצועיים, יש עוד 100 כמוכם שמדברים יותר בקול. אז באמצעות החוויה הוויזואלית הזכירה, אגב, גם יהיה לכם פחות צפיות, ואני בטוחה שיש תצוגות אחרות שהן גם מתחרות ראש בראש ויקטוריה סיקרט, עדיין הדוגמניות רוצות לקחת בזה חלק, הן רוצות להיות מזוהות עם ההצלחה הזו. וגם אם לכם יהיה 20,000 צפיות ולבן אדם אחר יהיה 100, אבל תהיה לכם חוויה ויזואלית זכירה, יבחרו בכם. והיום גם אתם תראו זמרים חדשים שמתפרסמים, מכירים את אייספייס? עם הליפה הג'ינג'ית כזאת, בחורה זמרת חדשה כזו, יש לה שיר מפורסם שמכירים אולי, אני לא מכירה. אני לא מכירה, כאילו פחות במוזיקה. כל אחד שתשים ליפה ג'ינג'ית בפורים יכולה לראות אי. אז לכן ייקחו אותה ולא בן אדם אחר. אוקיי? תחשבו על זה רגע. יותר קל לחברה שרוצה להחתים אומנים, לקחת מישהו כבר עם נראות ועם רקורד שהעטיפה מוכנה, לקחת אותו, להחתים אותו, לעשות לו קליפ שבוע אחרי ולעשות אותו מפורסם. ייקחו אותה ולא 100 אחרות שהן יותר יפות, יותר מוכשרות, יותר חכמות, יותר טובות, ייקחו אותה כי העטיפה מוכנה. אוקיי? יופי. לקחתם תובנות? יופי. מישהו רוצה לשתף? אני אומרת שאת אומרת שיקחו את הבולט ביותר ולאו דווקא את הטוב ביותר. בסוף היום אני מרגישה שהקהל מכריע. מה זה אומר הקהל מכריע? אני רואה הרבה אנשים שזה כאילו ההצלחה שלהם הייתה דו צדדית. הם הצליחו ברשת, אוקיי? ואז באו מהטלוויזיה, מהפריים טיים, מהחדשות, ולקחו אותם אחרי שהם כבר עשו מפה, אוקיי? אם זה פה טלוויזיה ופה אנונימיות, הם באו לפה לאמצע. יש להם עוקבים, יש להם צפיות, יש אנשים שאוהבים אותם, באו ולקחו אותם. למה? כי הם כבר בנו איזושהי עטיפה, הם בנו קהל, הם בנו מומנטום, יותר קל לי לעבוד עם מישהו שמגיע עם משהו. למה אנחנו עכשיו נוסעים באיילון ויש שלטים של סדרות נוער חדשות רק בהוט, רק ביס, תצפו עכשיו. והכוכבות של הסרטים זה עומר נודלמן, יעל שלביה, כל מיני כוכבות נוער ולא שחקנים אחרים שלמדו משחק והם שחקנים טובים. זה דוגמנית, היא לא למדה משחק, מה הקשר? אולי עשתה איזה קורס מזורז או כמה שיעורים פרטיים. למה לקחו אותם? כי הם מגיעים עם איזשהו מומנטום ואם יעלו סטורי אחד, תראו את הפרק שלי היום בהוט, פרק הבכורה, 100,000 איש יראו את זה. לכן יותר קל לקחת אותם. עכשיו, לא חייב את 100,000 איש, אבל מספיק שיהיה בכם איזה משהו שאני זוכרת אותו, זאת אומרת מישהו שאי אפשר לשכוח, לא יודעת מה, עכשיו אם תשבי פה עם קרי ירוק, לדוגמה, סתם, לקחתי את זה קיצוני בשביל שתבינו את הדוגמה, אני לא אשכח אותך, נכון? אני אזכור שישבה בקהל שלי מישהי עם קרי ירוק. ואם תשאלי שאלות ובכלל תבליטי את עצמך, אז
כולם יזכרו שהייתה פה מישהי עם קרי ירוק. ואז היה יושב פה איזשהו מפיק של פרסומת, אוקיי, שמביא, לא יודעת מה, מנטוס חדש לארץ, אומר, וואו, הייתה מישהי עם קרי ירוק, איך קוראים לה? היא תתאים לנו בול לפרסומת, אוקיי? פשוט צריך שיזכרו אתכם, שכשתהיה הזדמנות, אז יבחרו אתכם. ככה אני עשיתי הרבה מאוד קמפיינים בארץ. למגנוליה, לסמסונג, להרבה חברות גדולות, טומי הילפיגר. למה לקחו אותי? כי חיפשו מישהי מגניבה עם נראות ייחודית, שתכניס קצת אדג' למותג ישן ומופש ותפיח בו חיים. זה היה המטרה שלי, וקיבלתי את זה באהבה, כי היה לי חזות שהיא מגניבה ובולטת, ובגלל זה לקחו אותי, פשוט מילאתי להם משבצת. אז אתם גם רוצים למלא משבצת, ואתם רוצים לייצר חוויה ויזואלית סחירה, ואיזשהו פיצ'ר בכם שפשוט יהיה קשה לשכוח. זה לא אומר שעכשיו תצאו מפה ותעשו קרי ירוק, זה לא בכוח, זה חייב להיות אותנטי לכם. וויקטוריה סיקרט הם עשו את זה עם כנפיים. אתם יכולים לשחק עם הרעיונות שלכם בראש, ולחשוב איך אתם מייצרים את זה. אוקיי? אני אגלה לכם, כבר סיפרתי לכמה תלמידים שלי, שלמשל, אני בניתי לעצמי עכשיו דמות חדשה. אני ארחיב על זה קצת, כי אולי זה יעזור פה למישהו. אני מרגישה שאני עכשיו באותה נקודה איתכם, ובגלל זה אני מאוד יכולה לעזור לכם. כי אתם עכשיו בשלב שאתם, הרוב פה, רוצים להתחיל להצליח ברשתות, אתם לא כל כך בטוחים איך ויש 100 כמוני ולמה אני, ואיך עושים את זה עכשיו. אני עכשיו, סתיו, רוצה לפתוח אינסטגרם באנגלית, שיצליח בחול. גם אני מפחדת, אין לי מושג איך לעשות את זה. האנגלית שלי לא טובה כמו שלהם, של מי שבא מהבית עם אנגלית. יש לא רק 1,000,000 כמוני, יש 100 מיליון כמוני. יש לי תחרות הרבה יותר גדולה. אז למה שיקחו אותי? אז אני מבינה בדיוק כל אחד פה בקהל, כי אני באותה נקודה כמוכם עכשיו. אני מתחילה שוב מאפס, מסע חדש. עוד לא עשיתי כלום, רק פתחתי את האינסטגרם ולא העליתי לשם שום דבר. ואני, כדי לבלוט, בניתי לעצמי אסטרטגיה, שזה מה שאני עושה לתלמידים חדשים שמגיעים אליי. אני בונה להם את האסטרטגיה הזו שתבליט אותם מ-day one. אני לא התחלתי לעשות סרטונים, פשוט באנגלית שלי מדברת, כי ידעתי שזה לא יעשה את הטריק. אני צריכה שיזכרו אותי. אני צריכה שמ-day one יזכרו אותי ויבינו שאני שונה. אז מה עשיתי? יצרתי דמות חדשה. קודם כל אמרתי, סתיו מונסקי, זה לא יעבור. אוקיי? זה לא עובר בחול. צריך גם להיות ריאלי עם עצמכם. אני אפילו עשיתי סרטון כזה. זה לא יהיה ריאלי בחול, הם לא מצליחים להגיד סטאפ, הם אומרים סטאפ. ואני לא צוות כפרה. אז אני החלטתי, אמרתי, טוב, ראיתי לקיילי ג'נר, יש חברה שקוראים לה סטאסי, אוקיי? שזה אנסטסיה, השם שלי ברוסית זה נסטיה, ובעברית זה סתיו. אז סטאסי זה איזשהו מכנה משותף כזה באמצע. אמרתי, טוב, סטאסי זה שם של מישהי מפורסמת, כבר יש מפורסמת כזו, זה טוב, כי זה אומר שגם אני יכולה להיות מפורסמת, כי אנשים יכולים לזהות את השם הזה עם פרסום. 2, איזה חוויה ויזואלית סחירה. מה אני רוצה לעשות שם? מה אני רוצה לעשות? אני רוצה להשפיע, אני רוצה לתת את הערך שלי, פשוט באנגלית. איך קוראים למקצוע הזה? מנטורית. אבל רגע, אם אני אגיד שאני עוד מנטורית ואגיד לאנשים עצות, הם יקשיבו לי? לא, יש 100 כמוני. יש להם אולמות בטקסס של זה, בניו יורק, בלס וגאס. זה לא מזיז את המחט. אני צריכה חוויה ויזואלית סחירה, כי זה הדבר האחד שהם לא יוכלו לקחת ממני, שייתן לי את היתרון על כל השאר. אמרתי, אוקיי, מנטורית, איך אני יכולה ליצור גם שיווק מפלג, גם לזעזע, גם להיזכר, גם להיות בולטת, כל הדברים האלה ביחד. החלטתי ללכת על המנטורית בביקיני. אז בעצם קראתי לזה The Mentor in a Bikini, כי אמרתי, זה משהו, בוא ניתן לצופה משהו שהוא לא יכול לשכוח. אותם הסרטונים, אותם הטיפים, פשוט מהבריחה, ככה, עם כוס קוקטייל, משקפי שמש, ואומרת להם את אותם הטיפים. את זה אי אפשר לשכוח. זה לא משנה שיהיה לי 100 עוקבים או 100 צפיות, מהר מאוד זה יגיע ל-for you, ויותר מזה, אחרי 3, 4, 5 סרטונים כאלה, הם לא יוכלו לשכוח אותי. וזה יעבוד. ולא אכפת לי אגב, לא אכפת לי כמה עוקבים יהיה לי, יאהבו, לא יאהבו, רק שיזכרו אותי. זה מה שאני צריכה. את הזאתי המג'נונה שעושה סרטונים מהבריחה, בוא נקרא לה לכנס, זה מה שאני רוצה להשיג. זה. אז כמו שאמרתי לכם, אני באותה נקודה כמוכם, אני מתחילה מאפס, דף חדש, קהל חדש, הם לא שמעו עליי בחיים, אבל אני מתחילה את זה בבום.
אתם יכולים לעשות את זה מעכשיו, מאיפה שאתם נמצאים עכשיו. תייצרו חוויה ויזואלית שכירה, זה קריטי ברמות שאני לא יכולה להסביר לכם, כי זה הדבר האחד שיכול לגרום לכם לבלוט מבין מאות מיליונים בעולם. אם יש שאלות, אפשר להעביר מיקרופון? כן. רגע, רק לוודא שהוא דלוק, כן. קודם כל, היי, קוראים לי היי. שירז. ורציתי לשאול, זה לא קצת הורס את התדמית בסופו של דבר של המנטורית? הרי אני רוצה שאנשים ילמדו ממני ולהעביר איזשהו ערך מסוים, וברגע שאני כביכול בבגד ים או משהו ואני מייצגת בעיקר את הגוף שלי, אז כאילו איפה שזה כאילו, קצת הורס את ה... שאלה מצוינת. אז מה שעשיתי זה גם משהו שהפריע לי מאוד, כי רציתי שגם יקשיבו לסרטונים, ובאמת יוכלו לקחת מהם ערך. אז מה שעשיתי, זה, כבר צילמתי כמה סרטונים כאלה, זה היה מאוד קשה, אז שמתי את הכוס של הקוקטייל קצת מלפניי, בצורה כזו שהמרגריטה מסתירה לי את כל הגוף. אז זה הטריק שאני מצאתי, שהקונספט אפשר להעביר אותו, ובאמת, לכל אחד מאיתנו כאן יש ערכים, נכון? ערכים מהבית, דברים שחשובים לי. אולי חשוב לי הפרטיות של המשפחה שלי, אולי חשוב לי הצניעות, אולי חשוב לי שלא ידעו מה השם שלי. כל אחד יש לו ערך שלו מהבית שהוא לא יכול לעבור עליו. אין בעיה. בואו ניקח את זה בחשבון. בואו לא נעבור על זה, כי אני לא יכולה שזה יבוא לי על חשבון החיים הפרטיים. כי אני אישית, אני לא אוהבת תשומת לב מיותרת, בטח שלא לגוף, בטח שזה לא משהו שאני מנסה להבליט, ואני באמת מנסה לעזור לאנשים. אני חיפשתי גימיק, אוקיי? ומה זה מבחינתי מנטורית בביקיני? רציתי גם משהו שאיפשהו נותן לך תוצאה. לא יודעת אם היית בתחילת ההרצאה, אבל אמרתי, אני רוצה תעשי כסף מלהיות את. זה המטרה של כל ההרצאה, פשוט לעשות כסף מלהיות את. מה זה מנטורית בביקיני? אני רוצה שלאנשים יהיה את התוצאה בראש. מה הבנות כותבות לי כל היום? אני רוצה לטייל בעולם, לחיות בחופש שלי, ולעבוד מרחוק, ולהתפרנס בכבוד, תוך כדי שאני עושה את כל הדבר הזה. אז בעיניי מנטורית בביקיני זה התוצאה הזו. אני מנטורית, אני מטייל בכל העולם, והנה, מה זה מישהו שמטייל בכל העולם? הוא בביקיני. אז יותר המסר מאשר הוויז'ואל. אז בכל הסרטונים זה לא בא לידי ביטוי. אבל זה כן הלייפסטייל והבריחה, אגב. אני עכשיו מחפשת לקנות בגדי ים שלמים רק בשביל שאין לי, רק בשביל הסרטונים, שזה יהיה פחות חשוף. וזו שאלה מצוינת. ושוב, זה מחזיר אותי לאל תעברו על הערכים שלכם, ותבליטו את מה שבאמת חשוב. אוקיי? תודה רבה. בכיף. עוד שאלה? כן, תעבירו רק מיקרופון. חבילה עוברת. וואי, אני מתגעגעת לילדות רק למשחק הזה, זה היה כזה מרגש. כן. היי, עכשיו, אני זמרת ואני מאוד רוצה להצליח בחו"ל. ויש לי את העמוד אינסטגרם שלי שהוא כאילו ישראלי, אבל הוא קצת מעורבב. עכשיו, הייתה לי דילמה כבר הרבה זמן אם לפתוח באמת עוד משתמש שיתפוס את האלגוריתם בחו"ל, או להישאר עם זה ופשוט לתפוס מכל מקום. כאילו, מה... שאלה מצוינת. אז למה אני החלטתי להפריד דפים? אני יכולה פשוט יום אחד להחליט שהדף שלי באנגלית ולעלות רק באנגלית. אבל אני רציתי במוח, שוב, הכל מתחיל ונגמר במוח. רציתי שינוי זהות מוחלט. בדף החדש קראתי עצמי סטאסי וישס. זה לא אני. כי אין לי אומץ לדבר באנגלית. אני לא חיה בלוס אנג'לס, אני לא זה. אבל סטאסי וישס זה בן אדם אחר לגמרי. זה ממש, זה אלטר אגו, זה משהו שאני מדברת עליו הרבה. אז כמו שביונסה למשל, ביונסה הייתה קתולית. ביונסה הייתה קתולית. ולקחו אותה מהכנסייה. ולשיר בכנסייה בסמלה ארוכה, ולעלות על במה בבגד גוף פייטים, ולעשות כל מיני פוזות, צריך איזשהו שינוי בזהות. אז היא יצרה לה אלטר אגו שנקרא סאשה פירס. היה לה אלבום סאשה פירס. כי סאשה פירס היא יכולה לעלות על הבמה ולעשות את הדברים האלה. ולכן גם שיניתי את השם, כי לנו כבני אדם במוח קשה לעשות את הקליר קאט הזה ולעשות סוויץ' ופתאום להחליט שאני זמרת בינלאומית שאני גרה ברמת גן. זה קשה. אני אתן לך דוגמה הכי טובה ממישהו שאני ראיתי פנים מול פנים. בטח כולכם מכירים, דניס לויד, נכון? אני פגשתי אותו, הלבשתי אותו לקליפ Never Go Back כשהייתי סטייליסטית. זה אגב העבודה האחרונה שעשיתי. זה העבודה האחרונה שעשיתי. זה העבודה הראשונה שעשיתי עם סוני העולמי, קיבלתי כסף בדולרים, ושם אני החלטתי שאני לא עושה את זה יותר. למה? כי הקליפ הזה התפרסם בכל העולם, ואף אחד לא יודע שאני מאחורי זה. ואמרתי, אני רוצה להיות בפרונט. זה לא מתאים לי יותר להתפרנס, לא משנה כמה כסף אני אקבל מלהיות מספר 2. שוב, לאחרים זה יכול להתאים, לי זה לא התאים לאופי שלי. אז פגשתי אותו וקוראים לו ניר, וניר גר ברמת גן, אוקיי, ועשינו לו את המדידות, והוא בחור ביישן וחמוד וצנוע, אבל דניס לויד זה איזה פאק בוי, never go back, נה נה נה,
מעמיס כוסיות וזה, אבל זה לא מישהו. הבן ביישן, מגמגם, ניר, רמת גן, אין קשר. השוס זה שחברות שלי אמרו, וואי, את לא מבינה, קניתי כרטיסים לדניס לויד באמסטרדם. אמרתי, את יודעת שהוא מהארץ. מה? כזה. הוא עבר לחול, שינה את השם, הוא חזר אחרי זה לארץ, אבל יש לו שם שזה האלטר אגו שלו, וזה מה שעושה את הקאט. יש לך עוד מלא כאלה, דודו פרוק, כן, סשה אבל פירס. כאילו, אני לא... יש לי כבר את הדמות שלי. כן. פשוט השאלה זה אם פשוט לפתוח עוד עמוד, כי אני אעשה את אותו דבר. השאלה אם פשוט כאילו זה שווה את זה או פשוט להישאר בעמוד הזה. השאלה אם את עכשיו מדברת באנגלית. אני עושה גם וגם, כאילו אני כזה גם עברית, גם אנגלית, כאילו לכל הקהל. כאילו השאלה אם באמת לפצל את זה ולעשות סדר, או שפשוט כאילו זאת מי שאני, אני גם מדברת עברית, גם אנגלית, זאת הדמות שאני, כאילו אליני ו... אני אתן לכם עוד טיפ. וואי, אני כתבתי את זה עם חרוז, אני מנסה למצוא את זה. שנייה. כתבתי את זה אתמול. אני כל הזמן חוקרת אנשים, אז אתמול אני חקרתי אנשים משהו וכתבתי תוכן זה סרטון הבא, מסקנות מ10 שנים שאני מוכרת אופנה. אל תמכרו הכל מהכל, כי כשהקהל מבולבל, העסק מחוסל. סבבה? בלבול זה מחסל. צריך שבן אדם יבין בדיוק מה אני. עכשיו, אני כתבתי שם בקובץ הסודי שלי, שתכף אני אחשוף איתכם. כתבתי שם, למשל, תחשבו על, תדמיינו רגע לקוחה של ברצ'קה. אוקיי? ישר עולה לי, ילדה בת 15, עם טלטלים שעומדת בתור, ההורים שלה עדיין נשואים באושר, יש לה כלב שקוראים לו לקי, חברה שלה נראית אותו דבר כמוה, הם עומדים בתור, היא באה לקנות ג'ינס, אוקיי? המוזיקה בברשקה תואמת את הגיל שלה, הגזרות, התמחור, אז ממש אני יכולה לדמיין את הטייפקאסט של הבן אדם. עכשיו אם אני אנסה לדמיין את הטייפקאסט שלך, שאמרת לי זה גם עברית, זה גם אנגלית, רגע, מי מקשיבה לך? נועה מפתח תקווה, בת 15 שככה וככה, או שרגע רייצ'ל מנבדה, כאילו מי? גם וגם. כאילו אוקיי. יש לי ממש כזה, גם ישראלים, גם כאילו מחול. עכשיו כאילו, קצת, אני לא עושה כל כך בלגן, כי אני מעלה כאילו את אותו קונספט של תוכן. אני לא עכשיו פתאום באה ממקום ואומרת, אוקיי, חבר'ה, אני עושה לכם עכשיו, לא יודעת, משחקי טאקי. כאילו, אני עושה את אותו תוכן של מוזיקה. פשוט כאילו, גם סרטונים בעברית, גם סרטונים באנגלית, על אותו כאילו קונספט. טוב, אני צריכה לראות, אבל בגדול, כן. תנסי למקד, שאני רק אגיד, למשל, מעריצות של ג'סטין ביבר, או של, את יודעת מה, של טוקיו הוטל. איך הן נראות? ישר יש לך דמות בראש. ממש, זה לבנות קאט סביב עצמך, כן. של אנשים שמאמינים באותו דבר. זה מה שאני חושבת שאת צריכה לייצר. זהו, זה משהו שכבר אני כאילו סוג של... טוב, אז צריך לראות. יכול להיות שצריך להפריד, יכול להיות שלא. סבבה. כן, אפשר להעביר? כן, תעבירי אליה. נעים מאוד סתיו, כיף נעים. לפגוש אותך במציאות, איזה כיף. חיכיתי לכנס הזה מאוד, לי קוראים טל סופר, אני זמרת, ואני עוקבת כמה אחרייך זמרות? כבר מלא. תרכיבו להקה, Destiny's Child. אגב, מי שרוצה לעשות שיתוף פעולה אחר כך מוזמנת לפנות אליי. אני רציתי לשאול אותך שאלה לגבי משהו שעשית בעבר. את פתחת עמוד בשם מקטרינה, נכון? באנגלית. זה עוד אלטר אגו, כן. כן, רציתי לשאול מה הייתה האסטרטגיה מאחורי זה ולמה עשית את זה. וכאילו, האם את ממשיכה עם זה? כי אני לא... זה. שאלה טובה. היום זה פשוט החיים שלי, אז אני לא צריכה להמשיך עם זה. אז זהו, את יצאת מהעמוד הזה? כן, הגעתי למטרה. מה הייתה המטרה? חול? עוד עוקבים? כאילו, אולי פשוט לשנות את האופי שלך, להחצין אותו? מגניב, תודה סתיו. בכיף. כן. ברגע שמגיעים לזה אפשר לחסל את הדמות. גם ביונסה עשתה את זה, אתם לא שומעים אותה קוראת לעצמה יותר סשה פירס, כי היא לא צריכה את הדמות הזו. לא, כי מה הדמות הזו עושה? מה האלטר אגו עושה? בעצם אני סתיו מונסקי, אני לא יכולה להשיג משהו, כי זה רחוק ממני, זה זהות אחרת. אני נכנסת לזהות הזאת, אוקיי? עכשיו אני יקטרינה, עכשיו אני סטסי, עכשיו אני סשה פירס, עכשיו אני דודו פרוק. רגע, אוקיי, דודו פרוק מי זה? זה ילד אשכנזי, נכון? הוא לא יכול לקלל ולדבר על דברים כאלה, הוא צריך להיכנס לדודו פרוק, כי דודו פרוק הוא משוגע והוא יכול לדבר ככה ולהיות כזה. אבל באיזשהו שלב, בגלל שלך לא היה אומץ, אתה הבנת שיש בך את כל מה שצריך, כי רק שיניתי את השם, אבל זה אותו בן אדם. אז אני לא צריך את השם הזה יותר.
ביונסה לא צריכה יותר את סשה פירס, כי עכשיו היא מרגישה בנוח להופיע בבגד גוף. היא לא צריכה את זה יותר, וגם ברגע שאתה מקבל את התועלת שרצית, אתה יכול לחסל את הדמות, אוקיי? הקטרינה הזה זה נבואה שהגשימה את עצמה, זה כל מה שבדף הזה זה עכשיו החיים שלי. אני לא צריכה את הדמות הזאת יותר, אני בדיוק הבן אדם הזה. זה כל מה שהתביישתי ופחדתי לעשות, וזה פשוט פתח את זה, אבל עכשיו זה אני באמת. עכשיו זה בתוכי, זה חלק ממני, אז אני לא צריכה יותר את הדמות החיצונית הזו, כי אני שם פשוט. אז השלב הבא, כל פעם שאני רוצה להשיג משהו שאני לא מצליחה להשיג כסתיו, אני משנה את הדמות שלי, ואז אני משיגה את זה באמצעות השם האחר. מעולה. שאלה אחרונה ונמשיך? אני אשמח. כן. ככה, כמו שאמרת, יש הרבה דברים ואז העסק מחוסל. אני מרגישה שאני שם. כשהלקוח מבולבל, העסק מחוסל. כן, אני מרגישה שזה ממש הבעיה שלי, שקשה לי להתפקס. נכון, רק הצגת את עצמך 5 דקות בהתחלה. בדיוק. אני סופרת, אני מטפלת התנהגותית, נוער בסיכון. כן, אני עושה גם וגם. מה הבעיה? אם אתם אומרים למישהו מה אתם עושים, טיפ תכתבו לכם. לא לתת קורות חיים עכשיו, אני פה ולמדתי כאן, זה לא מעניין. כשאני שואלת מישהו, מה את עושה בחיים? מה אתה עושה בחיים? אני בעצם שואלת אותו, מה אתה יכול לעשות עבורי? נכון. נכון? מה אתה יכול לעשות עבורי? אוקיי? למשל אני אשאל, הנה את הצלמים שפה מאחורה. מה אתם עושים בחיים? אני צלם וידאו. אוקיי? זה לא עכשיו וואו. אני יכול לעשות לך סרטונים פצצה שיכניסו לך מלא כסף. עכשיו אתה מעניין אותי. מה אתם יכולים לעשות עבורי? אוקיי? שמישהו שואל אתכם מה אתם עושים, תגידו מה אתם יכולים לעשות עבור הצד השני, כי זה מה שהוא באמת שואל, זה מה שבאמת מעניין אותו. כי כשמישהו שואל מה את עושה בחיים זה מינימוס, נכון? מה את עושה? אני בענף המשאבי אנוש. מה את יכולה לעשות בשבילי? אני יכולה לגייס לך מנכ"ל תותח מהרשימת ההמתנה שלנו שיכפיל לך את העסק. עכשיו את מדברת. אז בעצם מה שאתם רוצים, מעכשיו תכתבו לעצמכם איך אתם מציגים את עצמכם עכשיו מחדש, בתור מה אתם יכולים לעשות עבור האחר. אוקיי? מה אתם יכולים לעשות עבורי? למשל טל פה, אלופה, היא כתבה לי כאן לפני הכנס, כן, את כתבת לי, נכון? היא שאלה אם אני צריכה הופעה לכנס, כי היא יכולה לשיר פה על הבמה. כן, עכשיו זה עוד דברים שאני עושה בדרך כלל, אז כאילו, הבעיה שלי שעם קשב וריכוז אני עונה בתוך הראש שלי, ואז אני לא עונה במציאות, אז לא להיעלב. ובעצם, היא בעצם פיצחה את זה נכון, שוב, עם מישהו אחר זה היה אולי עובד, אני פשוט לא הייתי בלופ של להכניס עוד משהו לכנס, אבל היא ישר הציגה את עצמה בתור מה אני יכולה לעשות בשבילך. אני יכולה לשיר בכנס שלך, אוקיי? ומישהי אחרת פה אמרה, אני יכולה לאפר אותך לכנס, אני מאפרת. אלופה, אמרתי לה שאין לי זמן. אבל אתם רואים שפה הם ישר, מה אני יכולה לעשות עבורך? כי בן אדם אחד שתפגשו בדרך, יכול לקחת אתכם מ-0 ל-100. זה מאוד מאוד חכם. אז תכתבו לעצמכם פה, ועכשיו גם תגידו לי בכל כמה אנשים ששיתפו, איך אתם מציגים את עצמכם מעכשיו עם הדבר הזה שאתם יודעים עכשיו, של מה אני יכול לעשות עבורכם. כי היום שאני מציגה את עצמי לאנשים, אני לא אגיד אני מומחית לרשתות חברתיות. וואלה יופי לה שהיא מומחית. גם להיא יש תואר בתקשורת, ולהיא יש... זה לא מעניין. מה את יכולה לעשות עבורי? את יכולה להכפיל לי את העוקבים? את יכולה לעשות שכל המדינה תדע עליי? את יכולה לתת לי אסטרטגיה לסושיאל שתקפיץ לי את העסק? כן. זה מה שאנשים רוצים לשמוע. כן, תעבירי לה. את רוצה... זה עובד? כן. anyway, ששואלים אותך מה את עושה, היית עונה כמו שאמרת קודם, עם משפט זכיר, או שהיית עונה רק מה השירות שאת נותנת? כאילו אני יכולה לענות, אני מאמנת אומנויות קרקס, אני יכולה לענות, אני אלמד אותך לעוף. כאילו... כמובן בשיחה זה אינדיבידואל, מול מי אתה עומד, באיזה מקום אתה, אבל כן אפשר להגיד את הטייטל ואז להתחיל להסביר מה זה אומר, להגיד אני אומנית קרקס ואני אלמד אותך לעוף, את רוצה לראות באינסטגרם שלי מה אני עושה? אני ככה הייתי מציגה את זה, את רוצה לקנות את הבן אדם. למשל הייתי בלונדון והלכתי לאיזה חדר כושר בעד פרסום, ואז התחלתי להסביר להם מה אני עושה, כאילו ככה היה לי איזה small talk עם הבעלים,
על מה אני עושה. ואז הוא אמר, וואו, דיברתי עם הצוות שלי, כאילו הוא חזר אליי אחרי זה, דיברתי עם הצוות שלי, אני רוצה שתעשי הדרכה לכל הצוות על הסושיאל שלנו, על איך להגדיל את העוקבים, איזה רשת של כושר. ולמה זה קרה? כי דיברתי איתו איזה 10 דקות אפילו, על מה אני עושה. והוא התחיל לשאול אותי שאלות, והתחלתי לענות לו, הוא אומר, עשינו ככה וזה לא עובד. והוא התחיל להראות לי. וזה כאילו יוצר איזושהי שיחה, אבל השיחה הזו היא פלטפורמה מצוינת, להראות את המומחיות שלי לבן אדם, ואז הוא זוכר אותי בראש, איך הוא יכול להשתמש בפעם הבאה. ככל שיותר אנשים ידעו מה אתם עושים, זה יהיה יותר רלוונטי לאנשים. לא לכולם זה יהיה רלוונטי, אבל לחלק כן. אתם רוצים לקלוע לכמה שיותר. אז עוד מישהו רוצה להציג את עצמו בצורה אחרת מעכשיו? כן, אפשר להעביר אחורה. איזה בלייזר, את רואה? זה נוכחות ויזואלית. אז מה אני יכולה להביא עבורך? זה עובד? כן. אני פענית, מייצרת פאות, אני יכולה להפוך אותך כל יום לצבע אחר. לא צריך לעשות יותר שורש. ומה שאני רוצה לשאול זה, יש לי את העסק שלי, ואני רוצה גם להיות משפיענית. אז אני מתלבטת אם להפריד את העמודים של העסק ואת העמודים של אוקיי, הם להפריד את העמודים. שאלה מצוינת, האם להפריד את העמוד האישי ואת העמוד העסקי, אם אני רוצה להיות משפיענית? לא, אני רוצה שהעמוד של העסק שלי יהיה לו גם את בדיוק, אז אני אתן את התשובה. יש כאלה שמערבבים, למשל אני אתן דוגמה, שיראל אברהמי, שאני מאוד אוהבת, שהיא גם משפיענית, הכל באותו דף, גם מותג וגם היא. עכשיו, אני למה הפרדתי נגיד את העמוד שלי ואת העמוד של האופנה? מסיבה אחת פשוטה, שרציתי להראות את הלקוחות שלי. רציתי להעלות תמונות של הלקוחות שלי בבגדים, ולא רק את עצמי, רציתי שזה יהיה אישות נפרדת. זהו, זה גם ההתלבטות שלי. יותר מזה, גם כשזה יהיה אישות נפרדת, דבר שני, כחברה, אם את רוצה מתישהו למכור את זה למישהו, אחד הנכסים הדיגיטליים שאת מוכרת יחד עם העסק עצמו, זה את האינסטגרם, הם קונים את זה עם האינסטגרם. לכן זה עוד משהו שהייתי חושבת עליו, הכל תלוי כאילו בך, אז אני הייתי מפרידה. איך אני גורמת שזה יהיה גם מעניין וגם זה? כי שם את יכולה להעלות לא רק את עצמך, אלא גם הלקוחות שלך, את החוויות שלהם, את הצוות שלך, ואת ממש יכולה, זה ממש אישות נפרדת ממך. את יכולה להיות משפיענית בדף שלך, לדבר גם על בגדים ועל דברים שהם לא פאות, ויש דף שיעסוק רק בפאות, בלקוחות ובחוויות שלהם. עכשיו, איך להציג את עצמך כפענית? כמו שאמרת, אני יכולה לעשות שכל יום תהיי עם צבע אחר. עשית מדהים, כי את דיברת לצורך שלי שזיהית אצלי, אוקיי? שנגיד להחליף צבעים, אז אמרת, לסתם. כתבתי לך גם יום אחד על זה, שאני... אמרת משהו, וואי, הייתי רוצה קרב, ואז אמרתי לך, אני יכולה להפוך אותך לכזה, משהו כזה, ואז הגבת לי, איזה מגניב. לא יודעת, לא המשכנו לדבר על זה, אבל בכללי. נכון, צריך לזהות גם, זה חכם מאוד, צריך לזהות את הצורך בכל בן אדם. כי אם לאדם אחד את יודעת שיש לו עסק מסוים או צורך מסוים, את מדברת ספציפית לצורך שלו ישירות. אז אמרת לי, אני יכולה להחליף לך כל יום. למישהי אחרת או לכלל, או מה שאת יכולה נגיד להבטיח בסושיאל שלך, זה יכול להיות דווקא בואי כאילו להרגיש הכי בנוח, כאילו להיות צנועה, לעמוד בכל הדרישות של הדת, אבל להרגיש הכי מהממת שיש, עם שיער הכי איכותי שיש, לדבר לצורך הזה. אוקיי? את יותר מכירה את הקהל שלך ואת יודעת מה לא, נחוץ בסוף אצלי זה יושב מאחורי מלא דברים, כי אני גם, אני חרדית לשעבר, ומשם זה בא, כאילו כל הקטע של הפאות וכל הרעיון, והיום כזה, את יודעת, אז אני בסוג של כזה, איך אני משלבת את זה ואיך אני עושה את זה, אז עכשיו אני ממש בפיק הזה של איך אני מביאה, כאילו אם להפריד את העסק או לא, כי בסוף אני לא רואה את עצמי יושבת כל החיים בתוך הדבר הזה, אני רוצה לעשות עוד דברים, אני רוצה להשפיע. אז תפרידי את הדפים, ענית לעצמך. כל התשובות אצלכם בראש. אני רק פה לאשר לכם את זה. לגמרי. יופי, מהממת. טוב, תודעת, מהממת. טוב, הסיקרט של ויקטוריה, סיקרט. כולם הבינו מה זה חוויה ויזואלית שכירה? איך עושים כסף מלהיות אתם? להקצין את הדמות שלכם בשביל למשוך יותר תשומת לב? יופי.